קונטרס מיוחד, קונטרס חתן תורה. מי הוא ומה הוא חתן תורה? מהי ההגדרה חתן? ומהי ההגדרה להיות חתן תורה? מה הנתונים הנצרכים לאדם כדי שיקרא בדרך הנכונה והאמיתית חתן תורה? האם כל המרבה בדמים, כל אדם שמרבה בכסף, קונה ועולה חתן תורה, או שמה יש נתונים שצריך לעמוד בהם כדי להיות ראוי להיות חתן תורה? האם חתן תורה זה אדם שעולה רק בחג הסוכות, בשמיני עצרת, בסופה, או שכל השנה כולה אפשר להיות חתן תורה? זו השאלה שעליה נעמוד בעזרת המתברך, ותוכן השיעור שלפנינו הינו שיעור כללי ודברי תורה הנצרכים לכל השנה כולה, מיועד למבקשי השם. זה שיעור מיוחד לעבודת השם, כולו מוקדש איך לעבוד את הבורא יתברך שמו, איך להיות אדם שתוכו רצוף אהבה לבורא עולם, אדם שלומד תורה, מקיים את המצוות מתוך לב אוהב אל התורה, אל הקדוש ברוך הוא. הרבה עובדות מצדיקים, הנהגות נכונות, אלו יימצאו בעזר השם בשיעור שלפנינו, שיעור השווה לכל נפש, בכל זמן ובכל עידן. כל אלו סביב מאמרי הזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש בקונטרס הזה שלפנינו הנקרא חתן תורה. כדרכי בקודש, והיות והתחלתי דקה לפני הזמן וכאן תימנים יקים, אז לכן אני מרשה לעצמי להקדיש דקה וחצי גם כן כמנהגי בקודש, להתחיל עם הבלי העולם הזה ומדברי החולין להיכנס אל הקדושה ואל קודש הקודשים. אני ארצה לדבר ברשותכם שניים שלושה רגעים בשטויות שהולכים בעולם, מי נקרא חתנים, ומשם ניגש אל החתנים האמיתיים, חתן תורה, חתן הנמצא באמת ביהדות. חתן, רבותיי, ישנם כל מיני חתנים. יש חתן פרס ישראל. מדינת ישראל נוהגת לתת פרס יוקרתי לתושביה או לארגונים, הוקרה על פעילות, על מגוון תחומים. מדי שנה, במוצאי יום העצבנות, עושים טקס ממלכתי בהשתתפות ראשי המדינה, שמות הזוכים מתפרסמים ועולים ומקבלים פרס חתנים. יוזם הרעיון היה שר החינוך בשנת 1953, בן ציון דינור. הוא יזם את הרעיון, הוא היה תלמיד חכם עצום שסרח והפך להיות חבר כנסת, הפך להיות שר חינוך בשעתו. הוא המציא והעלה, בן ציון דינור, את היוזמה של חתן פרס ישראל, ומיני אז ועד היום הזה, במוצאי יום העצמאות מדי שנה, בירושלים, בירת ישראל, במעמד ראשי המדינה, נשיא, ראש הממשלה, יושב ראש הכנסת, נשיא בית המשפט העליון, התחתון, ראש עיריית ירושלים, שר החינוך, מקבל ומחלקים פרס חתן ישראל. מיום קום המדינה ועד היום חולקו 623 פרסים. 623 פרסים, כבר עברו ב10 פרסים את תרי"ג מצוות כבר. זה לא סתם, רבותיי, פרס, כל פרס גובל בצידו 75,000 שקלים, נכון להיום. זה שווה כסף, להיות חתן פרס ישראל, לקבל את הפרס הזה. הפרס היה ה-75,000 שקל, כנראה שהיום זה עלה, אני לא כל כך מעודכן, יש תוספות. על מה מקבלים? יכול להיות חתן על משפטים, על פסיכולוגיה, סוציולוגיה, על פילוסופיה, על קרימינולוגיה. יש הרבה עבודה בארץ עם הקרימינולוגים, אפשר להיות חתן גם כן בתחום הזה, על קולנוע, על ספורט. פרס ישראל ניתן פעם אחת בלבד לאדם אחד, אבל יש יוצאים מן הכלל, כמו היוזם עצמו, בן ציון דינור, שזכה פעמיים. אז יש חריגים גם כן בפרס, לא חייב להיות חתן פעם אחת, יכול להתחתן פעמיים, גם אם לא יתגרש. היו כאלה, רבותיי, שקיבלו את הפרס פעם, אבל גם דחו אותו, או סירבו, או זרקו אותו בפנים.
כמו בשנת 1957, חנוך אלבק סירב לקבל את הפרס, הרב צבי יהודה קוק סירב לקבל את הפרס, וגם דוד בן גוריון סירב לקבל את הפרס ואמר שהוא לא ראוי לזה. גם יובל נאמן בשנת 92 השליך את הפרס וחזרה, לא, זה לא בשבילי. הפרס הזה רבותיי הוא לא מי שרוצה מקבל, או כל אדם שבאמת הגיע ליעד והציג מפעל חיים מקבל, כי הסטטיסטיקה הראתה שרוב רובם וכמעט כולם של מקבלי הפרסים הם אשכנזים בלבד. יש אלה תמרור עצור, אין כניסה לספרדים שם. מי גילה את זה? בשנת 2009 עמדו והראו שרבותיי, מתוך כל אלו שמקבלים, המספר הוא אשכנזים ולא ספרדים. 620 איש שקיבלו, גם ביניהם מוסלמים, גם נוצרים, גם דרוזים, אבל יש להם משהו עם הספרדים, לא לתת להם כפרס. את זה שאל המבקר והעורך בני צ'יפר בשעתו. ובכן רבותיי, זהו פרס שנקרא פרס ישראל, בין אלו שמקבלים וקיבלו את הפרס, היה אדם, הוא יורם הטיפש, יורם גאון שקורא לעצמו, שהיה חתן פרס ישראל בזמר העברי. למה הוא טיפש? בגלל השיר עוד לא אהבתי די. על הבלי העולם הזה שלא גמר לאהוב את הבלי העולם הזה, לכן הוא טיפש. כי האדם אמיתי ואדם נורמלי ושפוי יהודי לא מתחבר אל האבות האבות העולם הזה, אלא מתחבר אל הרוחניות שלו. מי שקיבל את הפרס זה לא אומר שיש לו ביטוח חיים, הוא יכול להיפגע, והיו כאלה שנפגעו, כמו פרופסור דוד קשדן, חתן פרס ישראל למתמטיקה, נפגע בתאונת דרכים שרכב על אופניים בירושלים. אז זה לא אומר שאדם שמקבל את הפרס הזה יש לו ביטוח סיעודי, בריאותי או איזשהו עניין מלבד התואר והסכום. עוד ציוץ קטן רבותיי, מלבד חתן פרס ישראל יש דברים עולמיים. חתן פרס נובל לשלום. זה כבר חתן שמקבל כמה אגורות יפות, לא אגורות, אלא סכומים גדולים מאוד. בין המועמדים לפרס הזה, נתפלא לשמוע, היה אדולף היטלר. היה מועמד לפרס נובל לשלום. בין אלו שקיבלו בפועל, בשנת 78, מנחם בגין, אנואר סאדאת, וגם ב-94 יצחק רבין, שמעון פרס ויאסר ערפאת קיבלו פרס נובל לשלום. השמות עצמם כבר אומרים לכם מי החתנים. בבקשה, שלושת אלו, שלושת רעים אהובים, אולי חתן תורה, חתן בראשית, חתן מעונה, מצד הסתרה אחרה, קיבלו את הפרסים, רחמנא ליצלן. יש גם כן חתן שברח מהחופה באמצע. מי הוא החתן? הכריזו רבותיי לפני שבועיים על בוגדי לאן. זכה, השם שלו לוקח, אלא אלן צימרמן, זכה, החליטו לתת לו פרס חתן, אבל מחפשים אותו רבותיי עד היום, את בוגדי לאן, את אלן צימרמן, שהשם האמיתי שלו זה שבתאי זיסל בן אברהם ורחל רבולוסקי. זה השם שלו. מרבולוסקי שבתאי זיסל נהיה בוב דילן נהיה, הבנתם? אותו אחד חיפשו לתת לו את הפרס, פרס נובל, אבל הוא נעלם, מחפשת אותו המסגירה עד היום, צנוע החתן הזה, מקווים שלא בגד. אחרי כל ההבלי העולם הזה רבותיי, בואו וניגש עכשיו אל טעמה של תורה, לא על חתן של הבלים ולא על חתנים של שלום ושל מלחמה ושכולם רחמנא ליצלן צריכים אשפוז מהיר, החתנים האלה. אנחנו מדברים רבותיי על חתנים מסוג אחר, להבדיל בין הקודש ובין ביום חג שמחת תורה, שמיני חג עצרת, עולים לתורה שלושה חתנים. חתן מעונה, זה הקורא בקריאת מעונה אלוקי קדם, עד ואתה אל במותמו, תדרוך. יסוד גדול, החתן הזה הוא כנגד ספירת היסוד. אחריו רבותיי, יש את חתן תורה, האחרון של העולים, האחרון שקוראים בתורה,
והוא הקורא מתחילת פרשת וזאת הברכה ועד סופה לעיני כל ישראל, הוא הנקרא חתן תורה כנגד המלכות, מעלתו גדולה מאוד, נהגו לחזר אחרי תלמיד חכם עצום ומופלג, גדול שבתורה ובקהל. הקפידו לא לתת את העלייה לאף אדם, אלא לאדם זקן, תלמיד חכם, מובהק, מזכה הרבים, כך היה בכל הדורות. כך כותב בספר כנסת הגדולה של רבי חיים בן יבשתי לפני כ-400 שנה. יש מקומות שנהגו לתת חתן תורה למי שמרבה בדמים, וביטלנו המנהג הזה. למה? חתן תורה צריך נתונים, כמו שעוד מעט נעמוד עליהם בשיעור שלפנינו. וכך כותב בספר חמדת ימים, צריכים חתני התורה להתקדש ביום זה, לבוא עם הכנה נפשית, לבוא עם נתונים, לא כל אחד שקונה יכול לרוץ לזירה ולהיות חתן. אחרי חתן תורה עולה מיד החתן השלישי, והוא חתן בראשית, והוא קורא מבראשית ועד ויכולו. יש עניין בזה משני טעמים. א', שלא יהיה פתחון פה לשטן, לומר סיימנו את התורה וכל אחד הולך לדרכו, לכן מיד מתחילים התחלה חדשה. לא סיימנו אלא מתחילים הלאה. זה טעם אחד, וסיום שני, טעם שני, נעוד סופה בתחילתה ותחילתה בסופה. לאור שני הטעמים האלה יש גם חתן שלישי, חתן בראשית. על פי סוד צריך שיהיו שלושה חתנים, יש עניין בדווקא, יכול אדם להיות בעצמו כל השלושת חתנים, לא בבית כנסת אחד. בית הכנסת הזה יהיה חתן מעונה, לך בכנסת אחר יהיה שם חתן תורה, לך בית כנסת אחר יהיה חתן בראשית. לא מניע, אין כאן שום הגבלה שאדם יהיה גם שלושה חתנים, רק לא באותה בית הכנסת, אלא בשלושה בית כנסיות שונות. אין עם זה בעיה. עכשיו רבותיי, אחרי ההקדמה הזאת, אנחנו רוצים לבוא ולהגדיר מה הנתונים הנצרכים לחתן תורה. מה זה חתן תורה? מה זה חתן? מה העניין פה חתן? איפה התורה נכנסת עם חתן? מה הגדרות פה חתן, בן אדם, איש, לגבי תורה, אישה? מצינו בספר משלי את הידוע לכולנו. אשת חיל מי ימצא ורחוק מי פנימים נכרה. כל הפרק הזה, פרש רש"י בפירוש השני, כולו מפורש על התורה. התורה נמשלה לאישה, אשת חיל עליה נאמר. עוד נאמר בספר קהלת, ראה חיים עם אישה אשר אהבת. הגמרא מסכת קידושין בדף למד עמוד ב' מבארת בטעם השני שם, ראה חיים עם אישה אשר אהבת, אישה זו תורה. גם מצינו במדרש, מדרש תנחומה, שמקורו בספר מנורת המאור הידוע לנו, על אדם אחד חסיד צנוע שהיה עוסק בתורה ולא היה יודע מלעסוק אלא במסכת אחת בלבד כל ימי חייו. היה עוסק במסכת חגיגה, מתחילתה לסופה ומסופה לתחילתה, והיהי היום, הגיע זמנו לבית עולמו. הוא נפטר לבד בבית ואף אחד לא ידע ממנו. יצאה אישה ועמדה בפתח והתחילה מייללת על אותו תלמיד חכם שנפטר. יצאו אנשים, ערכו לו לוויה, והיא ניצחה על המלאכה, והייתה מטפחת וסטופדת. שאלו אותה בסוף, מה שמך? אמרה, חגיגה שמי. אמרו, מהי אי חגיגה שמה? אלא אני נבראתי מלימוד תורתו של המסכת האחת והיחידה שלמד בחייו, מסכת חגיגה. וכשנפטר, יצאתי לגמול לו שכר, ואותה מסכת חגיגה התגלמה באישה, והיא אשר גרמה ללוויה מפוארת שלו, כך מובא בספר מנורת המאור, וכך מביא גם כן במדרש תנחומה הקדמון, גם שם הביאו המפרשים. על כל פנים, הראינו מוצגים, איך על פי התורה, ראית שהתורה נמשלה לאישה, ראי חיים עם אישה, אשת חיל מימצא, התורה התגלמה בצורת אישה. השאלה למה דווקא בצורת אישה, מה היחס של אישה? כמו שאישה מתחברת לאדם, והיא גוף אחד עם האדם. קדוש ברוך הוא ברא משהו אחד, ואחר כך הפריד אותו לשניים. קדוש ברוך הוא ברא את האדם, ולאחר מכן חתך ממנו בשר, ועשה מזה את האישה. כך קודשא בריך הוא, הורה איתה, וישראל חד אמי.
בא הקדוש ברוך הוא, הוריד אדם לעולם הזה, והאדם צריך למצוא את השייכות שלו. את הבת זוג שלו, את חלקו בתורה, ותן חלקנו בתורתך. הייחוד עם הבת זוג הזאת צריך להיות ייחוד השלם, באהבה, בחיבה, בשלמות, כשם שהייחוד נעשה בין אדם לבין אשתו. מכאן רבותיי המקור, חתן תורה. אם תזכה ותעסוק ותהיה ראוי לקלה הזאת שהיא התורה, היא הופכת להיות הקלה שלך, אתה הופך להיות החתן שלה, וקודשא ברוך הוא נכנס ביניכם, קודשא ברוך הוא ואורייתא בישראל, חד הוא. והנה, כשם שבקלה יש מספר הגדרות. לא ישר מתחתנים, והנה קלה, ולא תמיד זה נגמר עם חתונה לנצח. כך גם בתורה יש מספר בחינות. הבחינה הראשונה, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אומרים חז"ל, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. יש בחינה בקלה בתורה שהיא ארוסה לך ולא נשואה. קודם שאדם למד תורה, התורה היא ארוסה לו. ועדיין אין נישואין ועדיין היא לא קלה שלך. רק אחרי שאדם יגע בתורה, אוהב אותה, ראוי אליה, קנה בשלמות את החיבור אליה, אז היא נקראת בחינת אישה וקלה. הפסוק אומר, כי אם בתורת השם חפצו, אשרי האיש אשר לא הלך בהצעת רשעים, כי אם בתורת השם חפצו. איך נקראת התורה? תורת השם. עוד לא קיבלת אותה. החפץ שלך, כי אם בתורת השם חפצו. אחרי שעסקת בה, ובתורתו יהגה יומם ולילה. כבר נהיה תורתו, כבר זה לא תורת השם, כבר זה בחינת תורתו. לפני כן הייתה בחינת מאורסה, לפני שלמדת אותה, אחרי שכבר למדת, הרי שהיא בחינת כבר בחינה של אישה וקלה. אבל יש שלומד ומניח את לימודו, והבחינה הזאת נקראת בחינת אלמנה. כך כותב בספר רוח חיים. המדרש אומר, לבשה התורה בגדי אלמנות ונכנסה לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, אם אין עוסקים בי, אין לי קיום. למה? כי כשאדם נוטש את התורה, הרי זה כנוטש את האישה, את הקלה. לכן הגדר הופך להיות בחינת אלמנה. אז יש בחינת מאורסה, קודם שלמדת התורה, יש בחינת קלה כשאדם יגיע בתורה, ויש בחינה מי שנוטש חס ושלום את התורה, את שיעורו הקבוע, זוהי בחינת אלמנה. וכאן אנחנו צריכים לבוא ולהגדיר. כיצד הדרך של איש ואישה, כך הוא הדרך של חתן וקלה. כדי לעמוד על חתן תורה, שהתורה היא קלה לך, בואו נתבונן מהגשמי ונגיע לרוחני. קלה אהובה על בעלה. קלה היא שעשוע של בעלה. באים הפסוקים ואומרים, סעפים שנאתי ותורתך אהבתי. שיהיה לך אהבת תורה. שקר שנאתי ואתעבה, תורתך אהבתי. תורה צריך לאהוב, רק אז היא הקלה שלך. בספר תהילים עוד נאמר, מה אהבתי תורתך, כל היום היא שיחתי. דרך חתן וקלה זו אהבה. מה אהבתי תורתך, כל היום היא שיחתי, אז אתה יכול להיות חתן תורה. כתוב במסכת קלה רבתי, הווה אוהב את התורה ומכבדה. אהוב את התורה מנהלן, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך, את לרבות את התורה. מהריבוי את, אתה למד שעליך לאהוב מלבד את אלוקיך גם את התורה. הגמרא מסכת ברכות אומרת, פתח רבי יהודה ואמר בכבוד התורה, הסכת ושמע ישראל היום, הזה נהיית לעם. וכי אותו היום בלבד ניתנה תורה לישראל, הלא אותו היום סוף 40 שנה היה, אלא ללמדך שחביבה תורה על עומדיה בכל יום ויום כיום שניתנה בסיני.
אדם שבאמת זוכה לכתר תורה, אדם שבאמת זוכה להיות חתן של תורה והיא הכלה שלו, חייב שיהיה ביניהם אהבה, חייב שיהיה ביניהם חיבה. הגמרא מסרת מנחות אומרת, וכבר עשו שיר על זה, אמר רבי אלעזר בן שמוע, אשריכם תלמידי חכמים שדברי תורה חביבים עליכם ביותר. שדברי תורה חביבים עליכם, חיבה אל התורה הקדושה. כותב בהקדמת ספר נחל יצחק, אתה יודע מה המלאכים ביקשו ואמרו תנה אותך על השמיים? הרי הם ידעו והבינו שתורה לא שייך לקיים. אז מה העניין תנה אותך על השמיים? אלא רצו את ערבות, נעימות ואהבת התורה. את החלק הזה הם נחשפו להיות חתן תורה. אבל אמר להם הקדוש ברוך הוא, זה לא מציאותי להיות חתן ואהבה אם אין את גוף הדבר עצמו. רבותיי היקרים, מה שנלך לדבר כרגע ועד סוף השיעור, הם דברים הנצרכים לכל יהודי שלא ישקר את עצמו. מה הקשר של האדם אל התורה באהבה, בחיבה? כיצד אנחנו נאהב את התורה וכיצד נחנך את בנינו, נכדינו וכל זרענו לתורה וברכת השם? בכל יום בבוקר בתפילת שחרית, עוד לפני תפילת שחרית, כל יהודי מברך, ברוך אתה השם על דברי תורה, וערב נא השם אלוקנו את דברי תורתך בפינו ופיות עמך בית ישראל. מה אתה מבקש מיד? ריבונו של עולם, ערב, תן לי מתיקות התורה. תן לי שאני אוהב את התורה, שהתורה תהיה מתוקה בפי. וערב נא, וערב היא בקשה על אהבת התורה. מגיעים בברכות יוצר לפני שמע ישראל. אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו, חמלה. כן תחוננו, אבינו אבא רחמן, מרחם רחם נעלינו, ותן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, ולקיים את כל דברי תורתך. שוב חזרנו על הנקודה, מה אנחנו מבקשים להיות? אוהבי תורה. אומר המדרש, מאהבה גדולה קיבלתיה. אומר משה רבנו, אני קיבלתי את התורה באהבה שנאמר ותגלו עליי אהבה. אני קיבלתי את התורה מאהבה, אני רוצה להעביר לכם מאהבה, ואני רוצה שאתם תלמדו ותעסקו בה באהבה. אבל כאן צריך להדגיש ולפרט. התורה נמסרת לנו בספר הכתוב, אתה לא מוצא את האהבה כתובה בה. אהבה זה דבר רגשי. אהבה זה לא דבר שבא בכתובים, והלמה זה לא בכתוב. כאשר אתה רוצה ללמד האדם ניגון, שירה ופיוט, שאתה משתוקק ונהנה מאותו זמר, מה אתה עושה? אתה מביא לפניו ספר של תווים. ספר התווים עדיין לא אומר לך כלום. יש לך הכל שם בספר התווים, אבל את הנעימות אתה לא מקבל מספר התווים. ספר התווים זה ספר תורתנו הקדושה, שמורה לנו את הדרך, אומרת לנו מה יהיה השיר שתלך איתו כל החיים. איך תתנהג? מה שיר בוקר, שיר ערב, שיר צהריים? זה ספר התורה שלפנינו. אבל כדי להוציא, צריך כאן את המשורר, צריך כאן את פעולת האדם, צריך את החלק הרגשי, את חלק אהבת התורה. זה נקנה ברגש. והשאלה נשאלת, איך מגיעים לאהבה? אם זה הנצרך, איך תגיע לזה להיות אוהב תורה? בספר הסמק הקדמון כותב, במצווה קופאי, לעולם יחשוב אדם בשבחה של תורה. ומתוך כך, יהבנה. כשאתה משבח דבר מסוים, אתה מתחיל לאהוב אותו. קנית מוצר מסוים, בא חבר שלך אומר, אתה לא יודע מה אתה יכול לעשות עם זה, ואתה לא יודע כמה טוב עם זה, ואתה לא יודע איזה עסק מוצלח עשית. כשמשבחים לפניך, אתה מתחיל לאהוב. כלה נאה וחסודה, בית הלל, בית שמאי, היו משבחים, יש מצווה לשבח תחת כלה לפני החתן. אפילו שהוא לא מכיר אותה מספיק, עצם השבחים שאומרים עליה, אתה נקנה באהבה אליה. כך רבותיי, כדברים האלה ממש. כשמשבחים את התורה ואתה שומע את שבחה של תורה, נכנס בלבך אהבה לתורה. ובנוסף, כאשר אתה נמצא בסביבות של אדם גדול, תלמיד חכם גדול,
אתה מושפע ממנו לאהוב את התורה. כשאדם עומד ליד מדורה, גם אם הוא בתור נר, הוא נדלק. כשיש אדם שהוא אוהב תורה והגיע לדרגת אהבת התורה, אתה רואה איך הסבא נהנה עם הסבתא. אתה רואה איך האבא והאימא יש להם שלום בית בבית. גם לך בא להתחתן. אבל אוי ואבוי, כשהמצב הפוך, רחמנא ליצלן, כשהסבא והסבתא וכשהאבא והאימא, עזוב אותי בחתונה, לא רוצה לשמוע מזה, מספיק הם סובלים. אבל כשאתה רואה אותם, כיצד הם מתנהגים כחתן וכלה, גם לך יש את הרגש לך. כשאתה רואה תלמיד חכם בדור, איך הוא דלוק על התורה. איך הוא לא רואה לו יום ולא לילה, לא שעון ולא כלום, ולא מעניין אותו משום דבר. תן לי רק מנת השם חלקי, שיבתי בבית השם כל ימי חיי. לחזות בנועם השם, כפי סיפורים רבים שאשתדל עוד מעט לספר. מה זה אהבת התורה? אז אותו אדם אומר, איי, גם אני רוצה, גם אני רוצה להיות אחד כזה. אהבת התורה תיקנה בך, כמו השיר. ראית את ספר התווים, ספר התווים לא מדבר לך הרבה. אבל שמעת זמר שכבר תרגם את התווים האלה ושר את השיר, ואיך הוא מתלהב, ואיך אנשים רצים אחריו, גם אתה עכשיו מתלהב, גם אתה רוצה לשיר. גם אני עכשיו קונה אורגן, וגם אני כינור, וגם אני אלמד, וגם אני אקרא את התווים, וגם אני אגיע אליהם. זוהי רבותיי, אהבת התורה, זוהי באמת שמי שזוכה להיות חתן אל התורה, צריך שיהיה בו אהבת התורה. והאמת היא שלא בשמיים. לא בשמיים היא משום שמי שזוכה ומגיע לאהבת התורה, ממילא יכול ללמוד אחר כך את כל התורה בלא מפריע או בלא מניע. דבר שאדם אוהב, טבע האדם שאוהב דבר מסוים, הוא נמשך אחריו ותלמד מהגשמי אל הרוחני. בוא ותראה איך אנשים בגלל אהבה סרוחה של עברי העולם הזה, לא רואים גשם, לא רואים זה, לא רואים שום דבר. הוא רואה את היעד, הוא רואה את מה הוא צריך להשיג. לא פחות מזה, צריך לאהוב. מהגשמי כפי שאתה רואה, ככה תאהב גם כן את הרוחני. כתוב בשו"ת כתב סופר, והוא מביא משם רבנו אחוות הלבבות. הירא שמיים ישים לנגד עיניו תמיד מעשה הרשעות. איך באהבה בתשוקה גדולה רצים לעשות עבירה ולא עוצר אותם שום דבר. לא קור ולא שדר. ככה אומר הפסוק, אל יקנרא לבך בחטאים, כי אם ביראת השם כל היום. לא יעזור בעדך שום דבר, תלמד מן החושך אל האור. כותב בספר הקדמת שב, שמעת. הפסוק אומר, קברות התאווה, השם שם, קברו את העם המתאווים. הם ידעו שהם מתים, שאם הם אוכלים את הבשר הם מתים. אבל על התאווה הם לא ויתרו. לא פחות מזה רבותיי, צריך שיהיה לאדם תאווה אל התורה הקדושה. אני לא רואה אף אחד, אני רואה רק את התורה. לא מעניין אותי שום דבר, מעניין אותי רק יהדות. אני משוגע אחרי התורה. איך עושים את זה? איך עשו את זה גדולי ישראל? נקרא תכף מאמר זוהר ולאחר מכן נביא שרשרת של עובדות מעשיות. על מה אנחנו מדברים? סוף דבר הגענו למסקנה. חתן תורה זה אדם שהגיע לדבקות והיו לבשר אחד. לא מי שמרבה בדמים לקנות העלייה, אלא צריך כסף לבית הכנסת, צריך. בסדר, אתה יכול לקנות, לכבד את האדם שבאמת ראוי לזה. אבל מי שבאמת ההגדרה זה לא דווקא בשמחת תורה, וזה כל השנה כולה. האדם הדבק בתורה והופך להיות בשר אחד ממנה. באהבה, בחיבה, ברעות, משוגע עליה. עליו יצדק השם, חתן תורה. אבא ונקרא, ספר מאמרי זוהר ונמשיך. אומר זוהר הקדוש, ונוהגים למעבד ישראל עם החדווה בשמיני עצרת. נוהגים ישראל לעשות עם השכינה הקדושה שמחה, והתקריאת שמחת תורה, ונקרא יום זה שמחת תורה, על שם הייחוד, ייחוד, זה שניים שהופך להיות אחד, על שם הייחוד הנעשה בזה היום. לכן מעטרן לספר תורה בכתר דילה, מעטרים את הספר תורה בכתר שלו. מה שכתוב בוא תראה על משה רבנו, ויהי ביום קלות משה, קלות, כתוב חסר וב, בלשון קלה, והיינו השכינה היא קלת של משה ודאי, כי משה זכה להיות בעלה של השכינה, והיינו ששרתה עמו השכינה בקביעות כאישה שורה בקביעות עם בעלה. הוא מפרש ואמר בתנינן כי למדנו, אמר רבי שמעון, מה היא דכתיב מה שנאמר במשה בשעת מתן תורה?
עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם. מה היה השבי? מה הוא לקח? הוא משיב אלא בשעה שאמר לו קודשא ברכו למשה בסנה, שאל עליך מעל רגליך, שהכוונה שיפרוש מאשתו הגשמית. שיפרוש מאשתו הגשמית. מה קרה כשאומר לו הקדוש ברוך הוא ככה? הזדעזע ההר. הזדעזע הר סיני שהיה סמוך אל משה כשדיבר הקדוש ברוך הוא עמו. אמר מיכאל כמקודשא ברוך הוא, אמר מלאך מיכאל שהוא הולך תמיד עם השכינה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תיבא לסתור אדם, אתה רוצה לסתור בניין האדם, כי לא נקרא אדם אלא יחד עם אשתו, שאתה אומר לו תתגרש, ואקתי והרי כתוב זכר ונקבה בלעם ויברך אותם ויקרא את שמם אדם, מכאן דת ברכת להשתכח אלא במאן דיהודך ונוקבה, אין הברכה נמצאת אלא במישהו זכר ונקבה, ואת אמרת לי התפרשה מתעתה, איך אתה אומר למשה רבנו שיפרוש מאשתו? כך שואל מלאך מיכאל לקדוש ברוך הוא, אמר לה, אמר לו הקדוש ברוך הוא למלאך מיכאל, הקיה משה פירייה ורבייה, ואין כאן אירוס בניין האדם, כבר הביא ילדים. לכן אשתה ענה בעינה דהתנסה בשכינתה, אתה אני רוצה שיישא את השכינה, כלומר שתשרה ותדור עמו תמיד בקביעות. ובגיני יכול שכינתה לדיירה עמה, בשביל תרד השכינה לדור עמו במשכן. אתה עוד הכתיב, זהו שכתוב, עלית למרום שבית השבי, ושואל מהי שבי, מהו השבי, ואמר שכינתה דהתנסה בת עמך. זוהי השכינה שנלקחה מלמעלה לדור עמך, כמי שנלקח מארצו ומקומו לשכון אצלך, וזו השכינה שהייתה למשה לקלה. למה? כי משה רבנו זכה והיה חתן תורה, וכשיש קודשא ברוך הוא ישראל ואורייתא, יש ישראל ואורייתא בשלמות, ממילא יש גם קודשא ברוך הוא. אבל לא כל אדם הגיע לדרגת משה. אם תגיע לדרגת משה, והקדוש ברוך הוא יבוא בכבודו ובעצמו ויגיד לך פרוש מאשתך הגשמית, תעשה את זה, לא על דעתך, צריך שבורא עולם יבוא אליך, וזה אחרי שקיימת פרייה ורבייה. אחרת אתה עדיין לא בדרגה הזאת, אתה רק חתן תורה, אבל עדיין לא חתן משולש כאן, מחוץ המשולש לא במראה ינתק. נמצאנו למדים רבותיי, כדי לזכות להיות חתן לתורה צריך דבקות עמה, כאיש ואישה. בספרי במדרש כתוב, ודיברת בעמי, ועכשיו אנחנו רוצים להסביר איך זוכים וכיצד זכו גדולי ישראל להיות אחודים עם התורה, להיות אוהבי תורה, ומי מאיתנו לעומת זאת משקר את עצמו וחושב שהוא חתן תורה או אוהב תורה. אבא, ונשמע נתונים ונדע למה לשאוף באמת. בספרי כתוב במדרש, ודיברת בעמי, עשם עיקר ואל תעשם תפלה. את הדברי תורה יהיו עיקר אצלך, שלא יהיה מסעך ומתמתנך אין עליהם. כל מה שיש לך בראש, כל המסע ומתן, כל מה שמעסיק אותך, ודיברת בם, יהיה על דברי תורה. הפסוק בתהילים אומר, כי אם בתורת השם חפצו, אשרי האיש אשר לא הלך בצד השם וכו', כי אם בתורת השם חפצו, כותב בספר נפש החיים, העניין שיהיה חפצו אך ורק בתורת השם, שלא יהיה לו חפץ בשום דבר אחר שבעולם. לא מעניין אותי אם יהיה לי וילה, אם יהיה לי קוטאץ' גבינה צהובה. לא מעניין אותי כמה יהיה תשואות וכמה המניה תעלה או תתרסק. אני עושה השתדלות, לא יהיה, זה לא סוף העולם. אצלי סוף העולם, מה יהיה עם השיעור תורה היום שאני לא אפסיד אותו? איך אני יכול לשרוד בלי תורה? זה מה שמענו אותי. זה נקרא ודיברת בם. רבנו הרשב"א, בשו"ת הרשב"א כותב, והזהירנו להיות חשק עבורתו ואהבתו יתברך, מבזה כל החשקים. כאומר, אם ייתן איש את כל און ביתו באהבה, באהבתה של תורה, בוז יבוזו לו. אין שום דבר שעומד בראש סולם עדיפויות, שמבזה כל אהבה אחרת, מלבד אהבת התורה. כותב בספר מסילת ישרים, שיהיה האדם חושק ומתאבא ממש אל קרבתו יתברך, רודף אחרי קדושתו, כאשר ירדוף איש אחרי הדבר הנחמד ממנו חמדה עזה, עד שיהיה עסק הדברי התורה, שעשוע ועונג ממש, כמי שאוהב את אשת נעוריו, או את בנו יחידו, אהבה חזקה, אשר אפילו הדיבור בו יהיה לנחת ותענוג. עצם זה שאתה נזכר בבן שלך, לא משנה איפה הוא כרגע, יש לך נחת. ככה בראש שלך יהיה התורה.
לא יעסיק אותך, לא יתפוס אותך. ההלכה אומרת, אסור לנשק ילד בבית הכנסת. אסור לך להראות אהבה יותר מבורא עולם בביתו של בורא עולם. מביא את הבן שלך לבית הכנסת, קוצ'י מוצ'י מנשק אותו. אסור לנשק ילד בבית הכנסת. בבית אתה רוצה תן לו חיבה, אהבה, אין בעיה. לא בבית הכנסת, פה אתה חייב להראות שיש אהבה עודפת על כל אהבה אחרת. האהבה צריכה להביא את האדם שלא ישים לב לכל ענייני העולם הזה. כל העניינים האלה תפלים, ומה שאמרתי עד עכשיו זה לא מנהג חסידות, זה פסק הלכה שפסק אותו רבנו הרמב״ם. רבנו הרמב״ם בסוף הלכות תשובה כותב, דבר ידוע וברור שאין אהבת הקדוש ברוך הוא נקשרת בלב של אדם עד שישגה בה תמיד כראוי ויעזוב כל הדברים שבעולם חוץ ממנו. שום דבר לא תופס לך את הראש, רק זה. ממשיך הרמב״ם וכותב, וכיצד היא האהבה הראויה? שיואב את השם ותורתו אהבה גדולה יתרה רבה עזעת מאוד, עד שתהיה נפשו קשורה באהבת השם, ונמצא שוגה בתמיד, כאילו חולי אהבה שאין דעתם פנויה מאהבת אותה אישה שהוא שוגה בתמיד, בין בשבטו, בין בקומו, בין בשעה שהוא אוכל ושותה. יותר מזה תהיה אהבת השם בלבב או אהבה השונים השוגים בתמיד. המשמעות היא, מה שיש לך בראש, זה אתה. תגיד לחתן, תגיד לאדם שיוצא לחתונה ויש כבר הזמנות לחתונה, יש גשם, יש שלג, אל תצא להיפגש עם אשתך כרגע. עם זאת שאתה עומד להתחתן איתה עוד שבועיים, עכשיו גשום, אל תצא. הוא לא רואה, לא את הגשם, לא את השלג, לא את הכביש הסגור, אני לא יודע, אני אעבור דרך המנהרות, אני אקח רחפן, אני לא יודע מה, אני אהיה שם. הוא לא רואה כלום, הוא רואה אותה, הוא רואה את היעד. על זה נאמר באהבתה תשגה תמיד. אתה אומר לו, נפל לך, זז לך, עזוב, אחר כך נסתדר, יהיה בסדר. אני, מה שיש לי בראש, זה את הקלה, חתן תורה. בשביל זה נולדתי, כל השנה. אני ארצה כרגע רבותיי להביא מספר מעשיות מהגמרא מהמדרש שמדברים איתנו על אהבת האדם אל התורה, ואני חייב להזכיר לפני כן שורה אחת. כל אלו שהגיעו לכך למעשיות שאני אומר, הגיעו לכך בהסך הדעת. לא שאדם יתחיל ליזום פתאום לעשות מעשים כאלה. לא, זה אסור. דבר שאני אספר כרגע, מי שיזום אותו זה אסור. אלא, אחרי שאדם מונח בתורה, אם קרה תופעה או השלכה כזאת, זה נקרא חתן טוב. אבל לא שתיזום מראש את ההצגה, אלא אם זה קרה, אתה מונח בה. הגמרא מספרת מסכת עירובין דף נ"ד על הפסוק באהבתה תשגה תמיד, כגון רבי אלעזר בן פדת, אמרו עליו שהיה יושב ועוסק בתורה בשוק התחתון של ציפורי, וסדינו מוטל בשוק העליון של ציפורי. שכח את הבגד שם למעלה בשוק העליון, והוא נמצא בשוק התחתון. איך שכחת את הבגד? הראש שלו לא היה מונח איפה שם את הצעיף, איפה שם את המקריה, איפה שם את המקל, איפה שם את זה. הוא כולו מונח בתורה. בתלמוד ירושלמי מסופר המעשה הזה על רבי יהודן בר ישמעאל. מסופר המעשה, ושם הוא בא מעשה נוסף. אמר רבי יצחק, שם מסופר על רבי אלעזר בן רשב"י, שגם הוא שכח את כסותו וכסותו נפל לו. ישב ולמד תורה, נפל לו כסות, נפל לו הצעיף, נפל לו הכובע, שכח אותו פה והמשיך הלאה. מספר הדרושלמי ואומר שבאו ומצאו נחש מוטל על בגדו. קדוש ברוך הוא לא יפקיר לו את הבגד ששכחת. נחש מוטל על בגדו שם. אמר רבי יצחק בן אלעזר, פעם אחת בא אדם לתלו, לגנוב לו את הסדין, ומצא בו שרף, נחש עומד על הסדין. מסופר שם עוד סיפור על רבי אלעזר בן רבי שמעון, שגם הוא ישב ולמד תורה ושכח משהו, בגד, סדין, נפל ממנו מקום מסוים. באו ואמרו לו, הרב שכח. אמר להם, וכי הרשע אינו זהיר בו? הרשע, הנחש שקדוש ברוך הוא ברא אותם בעולם, וכי הוא לא השומר שלי? לשמור שמיים, זעיף שנפל, על זה שנפל.
כשתראה אדם ששכח משהו, איבד משהו, אתה אומר לו, איפה הראש שלך? אתה נורמלי, אתה שפוי, אתה זה. אבל כשהדבר נעשה בצורה בלתי יזומה, רק כל הראש שלך מונח בתורה ושכח את הדבר מסוים, אתה בסדר. יש עליך גם שמירה מהשמיים. מה שמעסיק אותך זה רק התורה. הגמרא מספרת סיפור נוסף. מעשה עוברת כמו מסרת שבת דף פחת. מעשה בצדוקי אחד, כופר אחד, שראה את רבה, שהיה לומד תורה, והיה יושב, מה שנקרא, הישיבה המזרחית כזאת, ואצבעות הידיים היו נמצאים תחת הרגליים. והוא היה מתנענע, ואצבעות הידיים תחת הרגליים, ולא שם לב, תוך כדי נענועו, היה לוחץ את אצבעות הידיים, והיו נוטפות האצבעות שלו דם. יושב ישיבה מזרחית, כפות היד מתחת לרגל, והוא מתנענע ולומד. אבל הוא מוחץ אל עצמו את האצבעות, בוקע לו דם מהציפורניים. ראה אותו, אותו צדוקי, אמר לו, עם פזיז, אתם עומדים עדיין בפזיזות, שקיבלתם את התורה, נעשה ונשמע, הייתם פזיזים, הקדמתם את הנעשה לנשמע. עד עכשיו אתם בפזיזות שלכם, מה, אתה הראש שלך לא מונח איפה אתה נמצא? אומר לו רב, אנחנו הולכים בשלמות ובתמימות עם הקדוש ברוך הוא, כך קיבלנו את התורה בתמימות. והקדוש ברוך הוא הולך איתנו בתמימות, שומר פתאים השם שלא ננזק. ואילו אתם שהולכים עם ראש גבוה וסלף בוגדים ישודם, ישדדם. אנחנו תומת ישרים תנחם. אני הולך עם בורא עולם בתמימות, הלכתי עם ראש קטן, אמרתי נעשה ונשמע, אני סומך עליו, הייתי כרגע דבוק בתורה, אני לא אנזק, אל תדאג. שוב רבותיי, אסור לאדם ליזום מעשים כאלה, פתאום למחוץ ידיים או זה. אבל אם קרה, בגלל שהיית כל כך מונח בתורה, אתה לא תנזק. אתה כל, כולך קודש קודשים לתורה. בתלמוד ירושלמי מסרת ברכות מסופר על אותו חכם שהיה לומד בתורה בשבת, ותוך כדי הלימוד לא שם לב כשהוא הלך, עבר את תחום שבת, ולא ידע. שנאמר באהבתה תשגה תמיד. כותב הפני משה, כותבים המפרשים, לא עבר שום עבירה. מרוב דבקותו שלמד תורה, כי הרי לעבור עבירה בשבת צריך מלאכת מחשבת. והוא לא חשב לעבור את התחום, רק שהיה מונח בתורה והלך, מרוב שהיה דבוק בתורה לא שם לב ועבר את התחום. אפילו שעבירה את התחום זה חילול שבת, לא נחשב לו לחילול שבת, ועד רבה באהבתה תשגה תמיד. מצפים ממך יהודי, שמה שיהיה לך בראש זה רב תורה ותשכח מענייני העולם, תצא מהמציאות. נולדת להיות חתן אל התורה כמו אדם חתן אל אישה, שכל מה שמעניין אותו ממנה זה רק היא והיא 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 והיא. היא התורה הקדושה. בספר רוח חיים כותב, אהבת התורה ישגה ויחשוב הלוואי שלא יוכל לישון ולא לאכול כל הימים והלילות, משוגע על התורה. אתם יודעים מה זה משוגע על התורה? אני אמחיש את זה בדור שלנו. אדם שמשוגע, מתי מגיע זמן שחרית? שלא יעבור זמן קריאת שמע, שלא יעבור זמן תפילה, שלא יעבור זמן מלאכה ערבית בציבור. אדם נוסע בחלם רועד עם אשתו וילדים, כל הדרך הוא דלוק, שאני אספיק להגיע לפני השקיעה, שאני אספיק לתפוס את המניין. יוצא שעתיים קודם, שלא יפסיד את המניין, יש לי רעיון עם בורא עולם. זה יהודי אמיתי, זה חתן תורה, זה חתן תפילה. הולך לישון בלילה, רגע, אם אני אשאר עוד שעה, אני אפסיד בבוקר מלקום, אני אפסיד את הקורבנות, אני אספיד... זה מה שמשגע על אותה ראש. זה אדם ישר! זה חתן תורה. באהבתה תשגה תמיד. זמן קריאת שמע, זמן ברכת המזון, כל הזמן זה משמעניין אותו. באהבת התורה ישגה ויחשוב על בי שלא יוכל, לא לישון, לא לאכול, זה מה שיש לו, רק התורה בראש שלו, זה מה שממלא לו את הראש. וכך כותב רבנו אור החיים הקדוש, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. והוא כותב על הפסוק, ושמחת בכל הטוב. אם היו בני אדם מרגישים מתיקות וערבות טיב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחורה. ולא יחשב בעיניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה. כי התורה כוללת את כל התורות שבעולם, עד כאן לשם. מה אני ולהתעסק עם חצץ כשיש לי יהלומים בידיים? אם בני אדם היו מגיעים להשגה, מה באמת הוא אוחז? הוא היה משתגע אחרי זה.
הלוואי ולא ייגמר לעולם. המדרש בשיר השירים רבה מספר על רבי יוחנן, שהצלף עולה מטבריה לציפורי, והיה הולך רבי חייא בר אבא עמו. סיפר רבי יוחנן ואמר, אתה רואה את השדה הזה? השדה הזאת, האדמה הזאת הייתה שלי, ומכרתי אותה כדי ללמוד תורה. המשיכו הלאה, ראה כרם, אמר לו, אתה רואה את הכרם הזה? הכרם הזה היה שלי, ומכרתי אותו כדי שיוכל ללמוד תורה. המשיך והגיע לבית זיתים, אמר לו, אתה רואה את כל המטעים האלה? זה היה שלי, מכרתי את זה כדי שיהיה לי פנאי לעסוק בתורה. ראה את חברו, רבי חייא בר אבא בוכה. אמר לו, רבי יוחנן, למה אתה בוכה? אמר לו, שלא השארת לזקנה שלך כלום. כל מה שהיה לך מכרת, כרם, זיתים, שדה, הכל מכרת. לא השארת לאחריתך כלום. אמר לו, על זה אני בוכה, על זה אני שמח. מכרתי דבר שנברא לשישה ימים, וקניתי דבר שנקרא ששווה לחיי עולם. אומרת הגמרא, כשנפטר אותו רבי יוחנן שמכר הכל, קראו עליו את הפסוק, אם ייתן איש את כל ביתו באהבה, בוז יבוז. אדם שמגיע להכרה, מוכר את הבית! לא משפץ לעשות עוד חדר! שלא להפסיד שיעור תורה. עזוב, לא מעניין אותי מכלום, מעניין אותי השיעור תורה, זה מה יש לי בראש. זה אחד שחולה על התורה. באמת חולה על התורה, זה נקרא חתן תורה. הגמרא מספרת מסכת הוריות דף י"ב. שאל רבה את רב נחמן, כהן גדול משיח שהצטרה מהו באלמנה. כהן גדול הרי אסור באלמנה, אבל כהן גדול שהפך להיות מצורע, האם ירד מקדושתו ומותר באלמנה, או שעדיין בקדושתו עומד? את השאלה הזאת שאל רבא מרב נחמן, ורב נחמן לא הווה בידי, לא היה לו תשובה לענות. לא קיבל מרבותיו, לא היה לו תשובה איך לענות. מספר את הגמרא, ישב רב פאפה ושאל את אותה שאלה. קם רב הונה, בנו של רב נחמן, וענה לו תשובה. והתשובה הייתה, הוכיח לו, שכהן גדול, אגם שהצטרה, אסור באלמנה. הביא לו ראיות איך שכהן גדול, אגם שהצטרה, שומע את זה רב פאפה, אומר את הגמרא, קם רב פאפה, נשקה נשק את רב הונה בר נחמן, ונתן לו מיד את ביתו לאישה. אם אתה עונה לי תשובה על קושייה שיש לי בתורה, אתה ראוי להיות החתן שלי, אותך אני צריך אצלי בבית. שאדם ייתן מגופו ומבשרו ומביתו, שיהפוך להיות משפחה, זה צריך להיות אחד קודם, שהוא מחותן עם התורה, כדי שתכניס לבית תלמיד חכם. לא מעניין אותו מכלום, לא חתן איש הייטק ולא כלום. כמה מיליונים מביא, מעניין אותו דבר אחד, אחד שמונח בתורה ויכול לתרץ ותירוץ. הפסוק אומר, מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. מי שבאמת אוהב תורה כל היום, מה שיש לו בראש, השיחה שלו זה דברי תורה. אתה נכנס לדבר איתו בענייני העולם, אתה בא לפקיד בבנק, אתה בא לתקן את כל דבר, דבר תורה יוצא ממנו. וכך כותב בספר תורת הבית רבנו החפץ חיים, ומצאתי בה כתוב עוד בחינה אחרת על האדם, שלא יטעה אותו היצר לחשוב שהוא יראה אלוקים ואוהב תורה. אם תרצה לעשות לעצמך מבדק אישי, אם אתה באמת ירא שמיים ואוהב תורה, שידוע הדבר שהאדם שאוהב דבר בטבעו תמיד מדבר בדבר זה. על כן יתבונן בנפשו אודות מה הוא מדבר תמיד בענייני העולם, האם משלב בהם דברי תורה או לא. אם כשאתה מדבר גם בעסקי העולם תמיד נפלט לך איזה משפט מהתורה, איזה דבר תורה או משהו, אתה באמת נקרא אוהב תורה. מה אהבתי תורתך? המבחן כל היום משיחתי. אבל אם בסופר, בביזנס, בזה ובשם, אתה מדבר כל מקום את הדברים שלו, אתה עדיין לא הגעת לאוהב תורה. הגמרא מסרב קידושין אומרת, ראה חיים עם אישה אשר אהבת. ראה חיים עם אישה, כותבים המפרשים.
אפילו בשעת המלאכה חושב ומשתוקק בתורה, ראה חיים עם אישה, אפילו בשעת מלאכה שעושה להחיות את עצמו. אפילו אחיה, מחמת אהבתו והתשוקה שלו לתורה, הוא מדבר גם אז דברי תורה. וכך כותב רבנו המלבים, באהבתה תשגה תמיד. אתם יודעים מה זה שוגה תמיד בתורה? אבל יגיד, כל דבר שאדם לוקח מענייני העולם הזה, זה יוצא מהאף בסוף. דברי תורה שבאמת אדם מאוהב בה, הוא כל הזמן סביבה. תראה חתן וכלה, בתקופה הראשונה ביותר, כל הזמן אחד סביב השני, הוא סביבה והיא סביבו. עד שחז"ל הצריכו תבילה רק בגלל זה, שלא היו מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים. לכן הצריכו תבילה לגבר. למה? כי באמת אדם שאוהב ונמצא בתחילת סירו, מה שמעסיק אותו בראש זה רק השני, החצי השני. לא פחות מזה רבותיי. בדברי תורה, מה זה אומר? לא תחשוב שתצטרך לחדש כל הזמן חידושים בתורה, לא. אלא אפילו דבר שכבר למדת, וכבר היית, אתה חוזר ולומד אותו פעמיים. לא שאלה, הרב, השיעור הזה זה השיעור של היום, השיעור שהיה אתמול, הרב, השיעור הזה, השיעור של זה. אתה לא נקרא אוהב תורה, אתה אוהב חדשות אתך. זה לא נקרא אוהב תורה. גם לאשתך, היום אחרי שהכרת אותה, אמרת לרגע, זה את אותה אישה כמו ליל החתונה? זה נקרא אהבה, או שהיית סביבה וכל פעם מצאת טעם מחדש? אהבת התורה, אתה אוהב ומשוגע על הדבר הזה, והדבר לא פג ממך. רבנו הגאון מווילנה, היה בוחן תלמידים אצלו, את מי שרוצה לקבל תלמיד לישיבה, היה מצווה לחזור על עניין אחד הרבה פעמים. אם היה רואה שאותו אחד חוזר על אותו דבר עוד פעם, הוא אומר לו תגיד עוד פעם, חוזר עוד פעם, ואתה חוזר עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, הם מקבל אותו לישיבה. לא היה מחפש גאון, היה מחפש אחד בעל מידת אהבת התורה. אם אתה מסוגל ומשתוקק ובכל פעם מוצא בטעם, כמו שהגמרא אומרת, דדיה ירבוך בכל עת, כמו התינוק, בכל פעם שלא טועם מהדד, טועם בטעם אחר, כך גם אדם צריך להיות מאוהב בתורה, בכל פעם ופעם שהוא לומד בה, אפילו אותו דבר. אני ארצה להדגיש, רגע בשתיים רבותיי, דוגמה מאלפת מאדם אחד, שאני ממליץ לכל אדם להשיג את הספר הזה ולקרוא אותו. היה צדיק אחד, ושמו רבי זלמן מוולוז'ין, רבי שלמה זלמן מוולוז'ין, היה אחיו של רבי חיים מוולוז'ין. שני האחים האלה, רבי חיים מוולוז'ין ורבי זלמן מוולוז'ין, היו תלמידי רבנו הגאון מווילנה. עליו נכתב ספר בשם תולדות אדם. הספר הזה נתפס לפני 216 שנה, ומצוי עד היום בחנויות, אם אני לא טועה, גם מנוקד היום. שם יש סיפור חייו של אותו צדיק, מה זה משוגע על התורה. אוהב את התורה. רבנו הגאון מווילנה היה אומר עליו, אף לבפלה, דוגמה אישית. איך חינכו אותו לתורה? איך חי את התורה? אספר לכם סיפור בשתיים, רבותיי, ונקבל מושג, כי אמרנו לאהוב את התורה, אתה למד מהמדורה, וגם אתה נדלק. בוא ותראה את הזמר ששר את השיר, גם אתה תתחיל עכשיו לדקלם את התווים ותרצה גם כן אתה להיות משורר, גם אתה תצטה להיות אוהב תורה. כשהוא היה בן שנה, שם הספר תולדות אדם, רבי זלמן מוולוז'ין. כשהוא היה נער בן שנה, חייכה אותו האימא לברך שהכל נהיה בדברו כשהוא יונק ממנו. ודנו איזה ברכה הוא ברך, האם ברך על ברכת שדיים. בן שנה יונק מהאימא, האימא מברכת, אומרת לו, תגיד, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, ועכשיו תקבל לינוק. תגידו, זה לא מציאותי? היום אנשים מביאים לתינוק שלהם אייפד, אייפוד, אייפפופופוד, פורדוב, וזה אתה עושה, עושה ככה, גם חיות אתה עושה ממנו. למה את הקולות האלה של פוסי מוסי וכל החתולים האלה וקאטי ומאטי, זה כן יכול לדעת? ואת זה כן יכול לקלוט, וברכה לא יכול לקלוט. חינכו אותו לברכה, תברך מגיל שנה על החלב שאתה יונק מהאימא. כשהוא גדל והיה בן 24 שנה, היה חרוט על לוח ליבו בעל פה, תנ"ך מראשו ועד סופו עם שלושת התרגומים, אונקלוס, יונתן בן עוזיאל, ותרגום על כתובים ותרגום על דברי הימים. מה שלא נתפס עדיין. מקראות, תרגום דברי הימים.
בבלי, ירושלמי, ספרה, ספרי, מחילתה, אלפסי, רמב״ם, טורים, ילקוט שמעוני, סדר עולם, זוהר ותיקונים, בין 24, הכל חרוט בלי, בעל פה. את זה כותב רבי חיים מוולוז'ין עליו, עדות נאמנה, בן אדם. אני תראה ויסביר איך הוא הגיע לזה. איך הגיע לדרגה כזאת? הכל אצלו, רבנו גאון מווילנה פעם אחת. ביקש לתרץ איזה ברייתא במסכת נזיר. ביקש ממישהו להביא את הספר עם המפרשים. עד שהוא הלך להביא את הספר, עמד רבי זלמן ואמר בעל פה את הסוגיה עם כל המפרשים, הארשה, הריטב"א, רדב"א, זה הכל בעל פה, ההוא עוד לא חזר להביא את הספר. איך מגיעים למצב כזה? איך? רבותיי, היו שומעים אותו חוזר פעם ופעמיים ועשרות פעמים. אפילו 250 ו-300 פעם על כל פרט שלמד. פעם אחת תפסו אותו ואמרו לו, תגיד כמה אפשר לעשות כבר? הגעת ל-200, אמר להם, הגעתי כבר ל-350. עד שהדבר יקבע בליפו, אני אוהב את התורה, אני משוגע על התורה, לא יכול לעזוב אותה. הרי הפסוק אומר, לא בשמיים היא, פעם אחת מצאו אותו, הולך בחדר הלוך וחזור, לא בשמיים היא, כי אם הייתה בשמיים, אפילו הייתה בשמיים, הייתי מוכרח לעלות לשמיים ולהביא אותה. אבל לא בשמיים, אבל אפילו אם הייתה, הייתי מוכרח להביא אותה. לפניו עמד, רצה להביא איזה ספר, והספר היה מונח בארגז, ועל הארגז הזה היה מונח עוד 3-4 ארגזים כבדים, שזה 3 בני אדם צריכים להרים אותם. רואים אותו הולך כל החדר, חוזר 300 פעם, לא בשמיים. כי גם אם הייתה בשמיים, היית צריך לעלות לשמיים ולחלות. אחרי 300 פעם שחזר, תפס ביד את כל 3 הארגזים, אתה מצידה והגיע לספר. לא בשמיים היא! הוא חי את זה. לא בשמיים היא. זה אהבה תורה. מספרים עליו שפעם אחת היה יושב ולומד. היה יושב ושומע בני אדם, והיה צריך לתרץ איזה משהו בהלכה, עיין בספר הבית יוסף. תוך כדי שעיין, הוא לא שם לב, ונכנס מסמר של ברזל ברגל שלו, והאדם היה שוטט ויורד, עולה המונח, מה הולך אצלו ברגל? שוטט, הוא מונח בבית יוסף כרגע, איך לתרץ עכשיו את איך להביא את ההלכה למעשה? מספרים שפעם אחת ישב ולמד, ואחזה אש בבגדיו, עד שהגיע ואחזה מבשרו, והוא לא מונח בזה. הוא מונח בתורה, וממילא הקדוש ברוך הוא שומר עליו. אמרתי לפני כן, אסור לאדם ליזום דברים כאלה. זה משוגע, מי שיזום דברים כאלה יפקיר את עצמו. רק האדם שכל כך באמת מונח בתורה, שאומר, תאים השם, השם איתך. מספרים שפעם נסע מהעיר וילנה לוולוז'ין. נסע בחורף, ותוך כדי שנסע, ישב ולמד בקרון של הרכבת. נפל מהקרון החוץ על השדה. והרכבת המשיכה. כשהגיעו לאחר כמה תחנות, ראו שהוא לא נמצא, אמרו מעניין מה קרה. הלכו, סרקו את הדרך, ראו אותו יושב על הפסים עם הספר, ממשיך ללמוד, כאילו הוא עדיין ברכבת. לא היה מונח, הוא יושב ברכבת, יושב על הפסים, זה לא... הוא יושב על הפסים של בורא עולם, הוא יושב, הוא יושב הבן אדם. תגיד, הבן אדם לא היה חס ושלום, לא בדעתו, וזה לא מונח במציאות. לא ולא. מי אמר לא יחר לסעודת חתן וכלה? קבע ב-8, הולכים להגיד מזל טוב, בא ב-8. סעודת בר מצווה, סעודת חתן וכלה, כל דבר מתוקתק על השעון. על השעון מסודר מתוקתק. איך זה, תגיד? איך אתה יכול להגיע למצב כזה? זה לא שהוא סתם, מה שנקרא, לא מונח עם עצמו. הוא מונח בחצי. רק שהוא מונח בתורה. מספרים שפעם אחת היה במלון, ישב במלון והתחיל לבכות, במישהו ביזה אותו, השפיל אותו. והתחיל לבכות, אמרו לו, רבנו, הוא העליב אותך? מישהו שלא הכיר אותו, ביזה אותו. אמר להם, לא, אני לא על זה שביזו אותי, מי אני ומה חיי. אלא אחרי שהוא ביזה אותי, קצת היה לי צביטה בלב. ואמרתי, עוד לא הגעתי לדרגה שאני לא חש בכלל כשמבזים אותי. אני אומר, ונפשי כעפר לכל תהיה, עפר לא ברך ולא חש את זה. אני עוד לא הגעתי לדרגה הזאת, על זה אני בוחר. עוד לא הגעתי, לא על הקפדה שהוא ביזה אותו, אלא איפה אני מונח. ביקורת עצמית אישית. פעם אחת בא למלון בערב שבת, בא להיכנס לדלת, המזוזה ראה שהיא למטה מהשליש. מזוזה שהיא למטה מהשליש זה לא המקום שלה, צריכה להיות בתחילת השליש העליון, ולא משנה מה הגובה של הקורה שם. מה עושים? לא היה זמן עכשיו לבוא ולפני שבת להוציא את המזוזה ולהתקין אותה מחדש. אמר, אני נשאר בחוץ כל השבת. לא נכנס למלון, נשאר, ירד שמיים, אני אכנס, אני אכנס, אבל בלי מזוזה יהיה בתוך בית.
בסופו של דבר דיברו עם בעל המלון, נפקיר את כל הבעל, כדי שהרב יוכל להיכנס. אני לא נכנס לבית שהמזוזה לא עומדת שם בצורה הנכונה. ואם אני צריך לשאול... זה לא אדם שלא מונח, זה אדם שמונח, ועכשיו תשמעו איך הוא היה חי. מעולם לא הוציא מהפה שלו שהוא צריך לאכול, ושהוא צריך לשתות, ושהוא צריך להתקלח, ושהוא צריך ללכת. כל מה שרצה לעשות, עשה דברי תורה. כשרצה לאכול, היה הוא מתחיל ללמוד הלכות נטילת ידיים. היו מבינים, הוא רוצה שיהיו לו מהם נטילת ידיים. אם הוא היה רוצה לאכול למוציא, היה מדבר איזה הלכה שמדבר בעניין המוציא. אם היה רוצה מזונות, היה הוא לומד הלכה בענייני מזונות. רוצה לשתות מים, היה הוא אומר זה הלכה בהלכות מים. וכן אז דרך זה. מעולם לא דיבר, זה לא ברמה שלי שאני אתעסק עם ענייני העולם. צריך לעשות על הדרך, אבל אני... שאני אכנס את ענייני הגשמיות העולם הזה. אני אדבר דברי תורה ממני, הכל משועבד אליי, חוץ מדבר אחד. שכל בוקר ביקש חתיכת עוגת דבש. איך זה שהרב הצדיק הזה שכולו מונח בתורה מבקש עוגת דבש? מה זה כל יום יום? חג השבועות, חג מתן תורה, מה זה עוגת דבש? אלא רבותיי, גם בזה הוא קיים מצווה. לפני שהיה אוכל עוגת דבש, היה לומד הלכות כיבוד הורים. אמא שלו ביקשה ממנו, אני מבקש לך בקשה אחת, אתה כל בוקר אוכל 30 גרם עוגת דבש. מאז קיבל זה כיבוד הורים, אמא ביקשה. אמא ביקשה, כל בוקר היה אומר בבקשה עוגת דבש, והיה מתחיל, אז היה מתחיל ללומד לפני זה הלכות כיבוד הורים, ואז אחר כך היה יושב ואוכל את עוגת דבש. זה אדם שמונח בתורה, רבותיי. אתם חושבים שהוא היה איזה אחד שמונח בתורה בצורה כזאת, מונח בישועות, הרב תברך, הרב ישועה, הרב זה, יתן לך קמיע, ייתן לך בליע, לא, איזה בבא ואיזה בבא בבמבה, מה השטויות האלה. היה מונח בתורה, כל הסגולות שלו היו מתוך התורה, לא ייתן לך ביסקוויט, תברך על הביסקוויט, יבוא ישועה, דברים בטלים. היה מונח בדברים אחרים. והאדם אמר לו, הרב, יש לי עכברים בבית, יש לי פרעושים, יש לי יתושים, מה אני עושה? מה אני עושה? הרב ייתן לי סגולה. אמר לו, מצאתי סגולה שכתובה במדרש. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אומרת הגמרא, גם היתושים ישלים עמו. בבקשה, תחזור בתשובה. היתושים ילכו, לא צריך חברת הדברה. נגמר הסיפור. זה המציאות, רבותיי. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. זה הסגולה שהוא נתן, לא נתן לך לא ביסקוויט ולא כלום. מספרים על אף פעם בא אדם אחד ואומר לו הרב, אני לא נופל, כל הזמן נופל. כל הזמן נופל רחמנא ליצלן, בברית, בזה, אבל מה עושים? הרב ייתן לי איזה סגולה, הרב ייתן לי איזה רפואה, אולי הרב ייתן לי משהו. אמר להם, מצאתי בספר של הרופא הגדול, והוא רבנו הרמב״ם שכתב, אין יצר הרע שולט, אלא בלב הפנוי מן החוכמה. אתה רוצה סגולה? אתה רוצה סגולה להתחתן? אתה רוצה סגולה שתהיה שומר הברית? שהראש שלך לא יהיה פנוי מן החוכמה. כל הזמן הראש שלך יהיה עסוק ואין מקום פה ושם. סוף דבר רבותיי, הגיע יום פטירתו. הוא נפטר בגיל 32-31 הצדיק הזה. הגיע יום פטירתו. ראו אותו שוכב על מיטתו בספר תהילים, בקורא ספר תהילים, בקורא לקולות. אמרו לו, רבן, תרחם על עצמך, אתה חלש, אתה זה. לא, אמר להם, הגמרא אומרת, תלמוד ערוך במסכת שבת, אתם יודעים כמה פעמים חזרתי על זה. וזאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אמר רבי יונתן, אל ימנע אדם עצמו מדברי תורה, אפילו בשעת מיטה. אפילו ברגע המוות, אין לך פטור מלעסוק בתורה. איך אתם רוצים שכל החיים למדתי גמרא כזאת והגיע הזמן שלי ואני לא עושה את זה? ישר לקרוא תהילים, גמר לקרוא את התהילים, אמר תנו לי ללכת לעשות סיבוב בתוך הבית. למה? למדתי גמרא מסכת כתובות. גמרא מסכת כתובות קופ"א אומרת, היזהר בשלושה דברים. אל תרבה בישיבה שישיבה קשה לתחתוניות. אל תרבה בעמידה שעמידה קשה ללב. אל תרבה בהליכה שההליכה קשה לעיניים. מה אתה עושה? שליש שכיבה, שליש ישיבה, שליש הליכה. שכבתי כל היום, הוא אומר להם, תנו לי לעשות סיבוב בחדר, שלא יעבור על דברי הגמרא, שכל הזמן היה שוכב. ביקשו לתת לו מקל, לא רצה לקחת. אמר להם, ביקשתם רשות מבעל המקל? עכשיו זה מקל, בבית. צריך לתת השיטה לך? הלכו לחפש את בעל המקל. קיבלו רשות בעל המקל, עשה סיבוב בבית, שכב על מיטתו, ויצאה נשמתו ועלתה לגובה.
זה רבותיי חתן תורה שחי לפני 229 שנים נפטר, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן. אוהב תורה ולומדיה. בואו ונקרא בזוהר הקדוש עוד מאמרים שמדברים בעברית. רבי יוסי פתח ואמר, תחזה מילים דאורייתא קדישין נינון באורי, כי דברי תורה הם קדושים, מילאי נינון הם עליונים, מתיקין נינון הם מתוקים. כמה דכתיב, כמו שנאמר, נחמדים מזהב ומפז ראו מתוקים מדבר שלא מצופים. לכן, מאן דאשתדל באורייתא מי שעוסק בתורה נחשבנו כאילו קיים כל יום על תורה דסיני וקביל אורייתא. כאילו הוא עומד כל יום על הר סיני ומקבל את התורה, כי דיבורי ועסקי האדם בתורה אינם נותנים בעביות שתחלש קדושתה. לזה אפילו היום אחרי כמה אלפים שנים ממתן תורה היא בקדושתה כאילו היום ניתנה על הר סיני. הדאו דכתיב זהו שכתוב היום הזה נהיית לעם והוא כמו חבריה והרי העמידו החברים. על מה שכתוב היום הזה נהיית לעם, מה כתוב שם? וכי אותו היום ניתנה תורה לישראל שנאמר היום הזה, הלא אותו יום סוף 40 שנה היה, אלא למדך שחביבה התורה לומדיה בכל יום ויום כיום שניתנה מהר סיני. פתח רבי שמעון ואמר לפרש מה שכתוב להנחילו רבה יש והוצאות היום המלא. אמר זכאים לנעוד בני על מדים ומדים משתדלם באורייתא אשר להם לבני העולם לאלו שעוסקים בתורה לכל מדי ישתדל באורייתא את רחם לאלו ואת רחם לטאטה. שכל מי שעוסק בתורה אהוב הוא למעלה ואהוב הוא למטה, ואחסין בכל יום הירות הדע על מדע הטבע ונשמתו נוחלת בכל יום ירושת עולם הבא. הדעוד הכתיב להנחילו הבא יש ומפרש מה יש ואמר דע על מדע הטבע זהו עולם הבא, ונתן אגר תביא לעד אל הזכה בברנה שחר, ומקבל שכר טוב ודעות מה שאינו זכור באדם אחר על ידי קיום שאר מצוות. בחר רבי שמעון וגע, בחר רבי שמעון והתייפח פתח ואמר, מה שכתוב בשבחה של התורה הקדושה, ילד האבים ויעלת חנדה דעי רבוך בכל עת באהבתה תשגה תמיד. ואמר כי מדבר אל התורה, אורייתא אורייתא נהירו דכל עלמין. תורה תורה, אור של כל העולמות, כמה ימים ונחלים ומקורים ומבועים מתפשטים מן הכל סטרים, כמה ימים ונחלים ומקורות ומבועים מתפשטים ממך לכל הצדדים, מנח מנח נפקה, מנח כולה כל מומח, הלך כימי רעבת אותי עלייך עומדים העליונים והתחתונים, נהיר ועילה ודאי מנח נפקה, אור העליון ודאי ממך יוצא, אורייתא אורייתא מים על הגבך תורה תורה מה אומר בשבילך, הילד האבים ועלת חן, הילד האבים ועלת חן, אלא ותת הרחמים דילך, העליונים והתחתונים הם אוהבייך, מה נזכה לי ענקה מנך כדקה יאות, מי יזכה לי נק ממך כראוי, אורייתא אורייתא שעשועים דמרך תורה תורה, את השעשועים של קונך, מניחי דגל על במר סטרין וגניזין דילך, מי יכול לגלות לומר הנסתרות וגנוזות באח שלך. בחר ועיד ראשי בן ברכוי ונשק לעפרה, בחר רבי שמעון והרגיס ראשו בן ברכה ונשק את עפרה גן עדן. זכאי נינון דמשתדל באורייתא אשרי לאלו עוסקים בתורה דינון בדרגה אלה יתיר על כולה כי הם במדרגה עליונה יותר על הכל. ואל דמן דלעי באורייתא לא יצטריך לה לקורבנים ולה לעלבן, על כן מי שמייגע עצמו בתורה אינו צריך לא לקורבנות ולא לעולות. דאורייתא עדיף מכולה כי התורה טובה וחשובה מכולם, ועל דכתיב על זה נאמר על התורה דרכי אדם חנועם ולא יבוא שום מכשול על ידי קיום התורה. לכל נתיבותיה שלום לגוף ולנפש, כי היא שומרת את האדם מכל פגע רע, וכתיב שלום רב יהיה לו עבד תורת הרב אין למו מכשול, שלא יבוא להם שום מכשול, כי אין חטא ועוון בא על ידם. ונסביר קצת רבותיי בקצרה, רש"י על הפסוק אני אוהב ואהב, פסוק בספר משלי, כותב שזה מאמר הקדוש ברוך הוא שאוהב, הקדוש ברוך הוא אוהב את מי שאוהב את התורה. הגמרא מסכת שבת אומרת, שני תלמידי חכמים המדגילים זה לזה בהלכה, הקדוש ברוך הוא אהבה, מה הפירוש? יושבים שניים ולא יודעים ללמוד, ואין גם מי שילמד אותם. אחד אומר לשני, אתה יודע מה, אין אף אחד, בוא אני אגיד משהו, אתה תגיד משהו, אולי כאן תעסק בדברי תורה. דגלו עליי אהבה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותם, על ידי שהם אוהבים את התורה. מי שאוהב את התורה יש לו שכר נפרד על אהבת התורה חוץ מניגוד התורה. זה דבר נוסף, כותב רבנו החזון איש, בוא ותשמע מסגולות האדם האוהב את התורה. כוח החיבה פותח את המוח ואת הלב, לבלוע חוכמה בינה ודעת. לבלוע, אדם שאוהב תורה נפתח לו התיאבון, סס ושמח מתענק בלימוד, דברי תורה נבלעים בדמו. כשאתה רוצה להכניס לילד משהו לפה, כשאתה רוצה זה, אתה מצחיק אותו, אתה מחייך אותו, תראה הנה מטוס, תכנסת לו כפית. תראה הנה מפה מכוח החיבה, אבל כשהוא בוכה ועצור ושבור בלי מוחין, שום דבר לא נכנס. אבל כשאתה מכניס לו מאהבה את התורה, הוא פתוח תה.
שבתי בבית השם קודם בחיי, כותב רבנו יונה, לפי הערבות, כך עיני השכל ייפתחו ותשתמר התורה בלב האדם. זה לא רק שאתה נפתח, אלא התורה נכנסת, אתה מקבל אותה והיא יושבת במקום הנכון, היא יושבת במקום הנכון. וצריך אדם לחפש עצות איך להיות אוהב תורה, כי לפי החשק של התורה, כך תבוא, כך יכנסו הדברי תורה. נמצאנו למדים, זה דבר המתהפך. כפי שיש לאדם אהבה, ככה תיקבע התורה בו. וכפי שהאדם לומד תורה, ככה ייפתח גם כן אהבה אליו. עם האוכל בא תיאבון, לא מתחילים תמיד ככה, לפעמים מתחילים במצב שאין מוחים. אבל האדם מתחיל והאדם יוזם, ועם הזמן, עם האוכל נפתח התיאבון, מגיעה אהבה. וכשמגיעה אל אהבה, הוא לא יכול לעצור גם כן אז לדברי התורה נכנסים אליהם. וכך כותב בספר רוח חיים, הלומד בשמחה בשעה אחת, ילמד הרבה יותר ממה שילמוד בכמה שעות בעצבות. הדברים נכנסים, מקובלים, אהובים. וכאן נשאלת השאלה, מבואר בספר גאון יעקב, הפסוק אומר, שלום רב לאוהבי תורתך ואין למו מכשול. תדע לך שאדם שעוסק בתורה אין לו מכשול משום דבר. מה זה אומר? שום מכשול לא יפריע לו, לא יריח מלחמה, ואנחנו נסביר. לא שאין מניעות על הלומד תורה, לא שאין קשיים על הלומד תורה, יש ויש. אבל לגודל אהבתו את התורה, הוא לא רואה את הקשיים האלה. מרוב שהוא משוגע על התורה ואוהב אותה, הוא לא מתייחס אל כל הקשיים הנמצאים מסביבו, ועל זה אמרו, כל העוסק בתורה יסורים בדלים ממנו. מה זה בדלים ממנו? יש לו יסורים, אבל הם בדלים ממנו, הם עומדים בנבדל ממנו כי הוא לא מונח בהם. יש לו משהו אחר שמעסיק לו את הראש כרגע. יש לו משהו כרגע שהוא כל כולו מונח בו, אז זה קטן עליו. כל היסורים שעוברים עליו, וכך כותב בספר הישר, ובוא ותדע. החושב כל האדם, החסיד חושב כל יגיעה ותורך תענוג והנאה בעבודתם. כמה שיותר קשה, אומר חביבי, אל תדאג. זה תענוג בשבילי שאני כל כך נוסע בעלייה. אני בסדר, אני כובש את הדרך. יש מחיר, המחיר כבד, זה בסדר, זה מוערך. שילמתי על זה. הוא לא רואה את המפריע, הוא לא רואה את המניע. ממילא אין למפריע ולמניע על מה לעמוד. והמניע נופל כשאדם מרגיש את עתיקות התורה. תגיד לי מה מתוק יותר מדף גמרא. כשאתה יושב ולומד את הדף גמרא, יש הרבה מניעים מסביב. מה זה המניעים? כל החטאים שלנו, העוונות שלנו, השטיות שעשינו בחיים, כולם דבוקים אצלנו בבשר. וכשאתה יושב בשיעור תורה, כולם איתך כאן בשיעור עכשיו. איפה היית? מה עשית בחיים? כולם, לא אתה לבד יושב, כולם יושבים איתך עכשיו. אתה מכריח את כולם, שבו איתי, שבו, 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 אני אעשה לכם בית ספר. שבו איתי, שבו, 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 נכניס לכם דברי תורה עכשיו. נהפוך את החושך לאור. אומר הפסוק, אומרים חזאי, הלוואי אותי עזבו, ותורתי שמרו. מי שלומד תורה באהבה, אז הלוואי, אותי עזבו, הוא שוכח כבר מלהתלונן על בורא עולם. אין לי תלונות אליך, בורא עולם. למה תורתי שמרו, אני לומד תורה? ממילא אתה עוזב את בורא עולם, למה עשו לי את זה מהשמיים כך, ולמה החתונה מתאחרת, ולמה, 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 ולמה. אם תורתי שמרו, אם אתה מונח באהבת התורה, אותי עזבו, שלחיות על בורא עולם. הכל מסודר. והיו בימיו כימים אחדים באהבתו אותה, כתוב על יעקב אבינו, שאהב את רחל. כשאתה אוהב דבר, אתה לא רואה את הזמן, 7 שנים כימים אחדים. מי שאוהב תורה אינו שבע תורה, אוהב כסף, לא יספה כסף באהבתה, תשגה תמיד. התורה תאיר לו, תשמור אותו בכל דרכיו, שלא ייפול ברשת היצר. אמר לנו הזוהר הקדוש, אין למו מכשול. שלום רב לאוהבי תורתך, למי שלום רב? לאוהבי תורתך ואין למו מכשול, אתה לא תיפול. אם חס ושלום נפלת. קודם כל כתוב, אתה לא תיפול. שלום רב לאוהבי תורתך ואין למו מכשול. אבל מה קרה אם בכל זאת נפלת? על כל פשעים
תכסה אהבה. בא אהבה של התורה וצדר את העניינים. המאור שבתורה מחזירו למוטב, אם קרה ונפלת. אומר רבנו החפץ חיים, בוא ואסביר לך איך זה עובד. דבש, ראית דבש? טבע הדבש, המתיקות שלו היא כוח כזה גדול ועצום, שאם נופל לתוך דבש דבר מסוים, ייפול זית לתוך דבש. במשך הזמן, הזית עצמו יהפך לדבש. קח לחם שנופל לתוך דבש, אם זה יישאר שם הרבה זמן, הלחם עצמו יהפך לדבש. על התורה נאמר, מתוקים מדבש ונופת סופים. התורה הקדושה, גם אם נפלת בתורה, ואתה בתור הקדושה של היהודי, ואתה עדיין מונח בתורה, אתה דבש, גם כחתיים שנפלו עליך, סופם של הזדונות אפילו להפך לזכויות. כי אתה מונח, אתה בדבש, אתה... אבל דבש זה מתוק. צריך מתיקות התורה, צריך אהבה לתורה. באיזה דרך? כי אלה שחוזרים בתשובה מהיראה, מהיראה הזדונות נהפכים לשגגות. אבל אלו שחוזרים מאהבה, זדונות נהפכים לזכויות. גם הדבר שנפל, הקליפה שנפלה על כל פשעים, תכסה אהבה. הוא בעצמו הופך להיות בש. וכאן יבוא השואל וישאל שאלה, תגיד לי, אבל כתוב שהתורה מטשת כוחו של אדם. אין לי כוח. אני אגיד לך, הלוואי, אתה אומר הכל טוב ויפה, אבל אני אגיד לך, התורה מטשת כוחו של אדם. הגמרא מסכת סנהדרין אומרת, דאף כפה, הפלי עצה, הגדיל תושייה. מה זה הפסוק בספר ישעיה? אומרת הגמרא, אמר רב חנן, למה נקרא שמה של התורה תושייה שמטשת כוחו של האדם? מה אני אגיד לך? כתוב! הגמרא אומרת, מסכת יומא. הפסוק אומר, עליכם אישים יקרא. למה תלמידי חכמים נמשלים לאישים וכי תלמיד חכם הוא נקבה? מה זה אישים? מה, אנחנו נשים? למה תלמידי חכמים נמשלו לנשים? שמטשת התורה את כוחו של האדם כנקבה. ככה אומרת גבורתו של האדם. זו נפקא מינה להלכה! למה בת עושה בת מצווה בת 12 וגבר בגיל 13? למה? מסורת כתובות, למה? דינוקת לתענית? ואילו בן לתענית? היות ובן עוסק בתורה, תש כוחו, לכן מגיל 13 צם. אבל בת שלא עוסקת בתורה, יכולה לצום כבר מגיל 12. לאור כל הדברים האלה, מה אתה רואה? יבוא אדם עם טענה מוצדקת, חביבי, כל טוב ויפה, אבל איפה? למי יש כוח? יגיד לך. הגמרא מספרת, המדרש מספר בשיר השירים רבה, על רבי אלעזר בן רבי שמעון, שבאו תלמידי חכמים לבקר בבית אביו, והיה גיבור כוח. לקח, היה יושב ליד האימא והיה אוכל, היא מוציאה מהתנור, והוא מהיצרן לצרכן. איך שהיא מוציאה את התבניות, ישר הוא אוכל את הלחבניות, ישר. מגש אחרי מגש. באו תלמידי חכמים לבקר את האבא שלו רבי שמעון, אמרו, מה זה, מה זה, כמה אוכל זה, מה עושה זה? לא הבינו, הצדיק הזה קורבנות היה אוכל, אבל... מה אמר, אמרתם, צחקתם עליי? לקח את הסוסים שלהם עם עגליים השברים בשתי ידיים עילה, שם אותם כך על הגג. לא, אתה בלי מעלית, בלי שום דבר. לקח את כולם עילה, אותם עם הידיים למעלה, אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, כשחזרו מהביקור אצל האבא, ראו, כולם תלויים באוויר, החמורים עם עגלות וכל, מי עושה את זה? מה זה? אומרת הגמרא, כשהוא עילה, עילה אותם בבת אחת. כשהוריד, הוריד שניים שניים. ואחרי שלמד תורה, אפילו את הטלית שלו בקושי שם על עצמו. למה? כי התורה מטשת כוחו של אדם. לאור זאת יבוא בן אדם ויגיד, שמע, הרב, הכל טוב ויפה, אבל אשרי המדבר על אוזניים שומעות. אני אבל, לא בקטע הזה בדיוק עליו. הרב ייתן לי סגולה, עצה, מה עושים? עכשיו נלמד רבותיי, קטע 2-3 בזוהר הקדוש שלו ויסבירו לנו. קודם כל תבין, כל השלמות נמצאת בתורה ולא תשיג שום דבר יותר טוב מזה. ואם אתה לא מבין, אתה צריך שיפוצים קצת. תזדקך, תתחיל להבין. ותבין שכל הקושי בתורה רק בשלבים הראשונים. כשעוברים את הגנון, אחר כך אתה רץ. ילד שמביאים אותו פעם ראשונה לגן, איזה בחיות, אמא! בעיטות בדלת, בזה! הביאו אותו יום ראשון לגן, קשה לו להיפרד, מהיצר. אבל אחרי כמה ימים הוא מתאקלם. אביב, מה זה, חולה, קם בשש, מתי הולכים לגן? בואו נגע בפנים, אומר הזוהר הקדוש. איפה שהגענו, בעמוד ג', מה שכתוב מתן תורה והיא, כל השופר הולך וחזק מאוד, הנה זה רמז לדברי תורה, דלת לך מילה באורייתא חלשה וצבירה. כי אין לך דבר בתורה חלש ושבור, דך תסתכל ותנדבה, כי כאשר תסתכל ותעיין ותדע ותבין בו. דלת תשתכח לא תקיף כפטיש עדין לדבר תדרין, שלא ייתכן שלא תמצא אותו חזק כפטיש המשבר סלעים, אין כוח בעולם יותר חזק מהתורה.
והיא הוא חלשה, ואם נראה לך שהוא חלש, מה שלמדתי זה לא משהו, חס ושלום, מנך הוא, ממך הוא חלש, שלא ירדת לעומק הדבר. כי מה דעות כמו אתמור שפרשו חזל בכתיב בדברי תורה כי לא דבר ריק הוא, ואם הוא ריק, מכם הוא. ועל דה ועל זה נאמר חזק מאוד כתיב, כי אבל פי שלפעמים נראה איזה פסוק או אחד ממאמר החזל שהוא דבר פשוט והוא ללא צורך, או אינו מתיישב בפסוק הראוי לזה, אמר שהוא חזק ומתיישב אם אתה תתבונן בו יותר. רבי יצחק אמר התורה נקראת תושייה שמתשת כוחו של אדם בתחילה כשאתה מתחיל לעסוק בה, ואחר כך נקראת גבורה שנאמר לי עצה ותושייה, אבל אחר כך כתוב אני בינה לי גבורה. תדע לך שככה, כי בתחילה נקראת התורה תושייה מטעם שמתשת כוחו של אדם מפני שיש לו להילחם עם היצר הרע, ולחטט ולשבר כל גופו בבית המדרש, עד מתי? עד שירגיל אותו את גופו בתורה. כיוון שהוא רגיל לעסוק בתורה, אז יש לו שמחה בגבורה, עד היום למד שיעור שעה, והיום שיעור שעה וחצי, החצי שעה הזאת היא בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. שנאמר, אני בינה לגבורה, רצונו לומר כשאדם רגיל בתורה ובחוכמה, אז יש לו תפארת. הנה מה שכתוב. אך באדוני אל תמרודו היינו, בא ידלה אם רדו באורה, הייתם צריכים להיזהר שלא אם רדו בתורה, כי התורה ישמוש לקדוש ברוך הוא והמורד בתורה מורד מלכות שמיים. והיינו שלא יוציאו עליה שם רע לומר שאי אפשר לעסוק בתורה. רק מי שיש לו עשירות וכל טוב, ותשמע צריך, אם היה לי, אם היה לי, מבטיח לך הייתי בה. אומר הזוהר הקדוש, אל תוציא לעזל התורה. אלא אורה הייתה לה בעירות רע ולה מנה כספה ודאבה. התורה אינה צריכה עשירות ולא כלי כסף וזהב, כי כל אחד יכול לזכות בה. אבל כמה מעלות טובות לתורה הקדושה וגוף התבירה ישתדל בהוראית השתכח אספת המחולה, כי גוף שבור וכל אם יעסוק בתורה ימצא רפואה בכל איבריו. אדם לכתיב זהו שכתוב בפרוטי נשארך ושיקול לעצמתך התורה תהיה רפואה לכל גופך והשקעת המוח לעצמותיך. וכתיב ועוד כתוב על התורה כי החיים הם למוצא הם לכל בשרו מרפא, התורה היא חיים ומרפא לכל בשרו של האדם. והנה רבותיי, ביאור הדברים פה הוא לא פשוט. אדם שמתמסר לתורה, מתמסר לתורה וכל אהבתו לתורה, צריך להבין שתורה לא הולכת עם דברים אחרים. או זה, או זה. ברגע ואתה לומד תורה, כל שיעור תורה יוצא ממך שיעור של סתרה אחורה. כל דבר תורה נכנס זה, יצא זה, המלאה החריבה. אין מקום לשני דברים אלה לשבת יחד. כותב רבנו הכלי יקר, התורה והעושר בורחים זה מזה, והם קצרות אחת לחברתה. או זה, או זה. מי שמונח, איך משפצים את הבית כל היום, זה מה שיש לו בראש. מי שמונח כל הזמן, איך בעולם הזה מסדר את הקריירה, אי אפשר לשניים ביחד להסתדר. כותב בספר חובת הלבבות, אהבת העולם הזה ואהבת העולם הבא לא יתחברו כמו כלי אחד, אש ומים יחד. כשם שלא יתחברו הכלי והאש והמים בתוך האש, כך לא תתחבר בלב המאמין אהבת העולם הזה ועולם אהבת העולם הבא. מן הנמנע שתתיישב אהבת הבורא בליבנו, אם יתיישב העולם, אהבת העולם הזה בינינו. התורה אוהבת רק את מי שאוהב אותה. כמו שקלה אשתך אוהבת, רק אם אתה אוהב אותה. וכמה שאתה פחות ואוהב דברים אחרים, זה נופל בחלקים של הקלה שלך. תחכח את המדיד הזה בדבריך. תאהב את התורה, היא תאהב אותך ותגלה לך את סודותיה. היא תהיה פתוחה אליך, תתרחק ממנה ותאהב דברים אחרים, לפי האחוזים של דברים אחרים, כך הפסדת ממקום התורה. כותב רבנו היעבץ בסידורו, דם, ושלא תחשוב שאתה מפסיד. כי כל אדם שעוסק בתורה, אפילו שלא מונח בענייני העולם הזה, ממילא יש לו גם מהעולם הזה. הקדוש ברוך הוא השאיר אותך בלי בית, הרי גם ציפור מצאה בית, דרור כן לה. אז יש לו בעיה אם לציפורים הוא נותן בית, לתת לך בית. אתה חושב הקדוש ברוך הוא ישאיר אותך בלי פרנסה? נער הייתי, גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב, וזרום בקש לאחר. אלא, המטרה היא שזה לא יהיה המעסיק אותך, לא זה יתפוס לך את הראש. הראש שלך יתפוס דברי תורה. אגב, תקבל את הכל. כמו המעשה הידוע, באדם שהלך לחנות, וראה אדם שקונה סחורה, קונה סחורה, ועטפו לו את הכל עם סרטים, עם צלופנים ועם הכל. כשהוא גמר והלך, הלך בעל החנות, אמר לו, תן לי צלופנים, תן לי סרטים, תן לי... אמר לו, למה? לא קנית כלום. אמר לו, הוא קיבל בחינם, לא שילם על הסרטים והצלופנים. אמר לו, טיפש, מי שקונה סחורה מקבל דרך אגב גם את האריזה, אבל מי שלא קונה תורה, מי ייתן לך את האריזה? על זה אמרו בספר משלי בפרק אשת חיל, שם נאמר, סדין עשתה ותמכור. מי שעוסק בסדין, ממילא במתנה חגור נתנה לכנעני. את הסרט, את העטיפה, את האריזה היוקרתית, מקבלים במתנה, אם יש לך סדין. אם תיקח את התורה והיא תהיה בראש מאבייך, כל שאר הדברים הם כבר תפלים אליך.
רבותיי, בדקות ספורות שנשאר, אני רוצה להספיק עוד מספר פרט. דבר מאוד חשוב לתשלום. למדנו אחד, שתיים, הנה השלוש. אחד קשה בהתחלה, אבל בסוף נעים. שתיים, אין חיבור עם תרבות העולם הזה, אבל מי שעושה את העולם הזה לא עיקר, ממילא מקבל אחר כך גם כן בשפע מהעולם הזה. רק לא צריך שזה יהיה עיקר אצלך. ושלוש, רבותיי, בתחילת הדרך לא נשמע, בתחילת הדרך לשם. עם הזמן, עם האוכל בא התיאבון, כשאתה מוצא את עצמך, השאיפה צריכה להיות רק מאהבת התורה. אבל פה צריך עזרה. אסור לאדם להתביית על לא נשמע כל הזמן. התירו לך בתור התחלה, אתה בוא תלמד איך שאתה, כמו שאתה עם אהבת תורה, בלי אהבת תורה, תחייר את עצמך, תצא באמצע השיעור, תלמוד באמצע השיעור, בהתחלה. אבל אחר כך כשנכנסת, עם הזמן, אתה חייב לעלות את הטמפרטורה הזאת של העולם הבא, ולא נשאר תקוע, נשלב. אין נשלב. העולם הבא זה העיקר, אהבת התורה זה העיקר, העולם הזה ירד בדרגתו. מה יקרה למי שלא יעשה כך? הגמרא מסכת סנהדרין אומרת על שבנה, הוא היה ממונה על ביתו של חזקיהו המלך, והיה יותר תלמיד חכם מחזקיהו המלך. אמרת הגמרא, הוא יצא לתרבות רעה. שואלת הגמרא, למה יצא לתרבות רעה והקדיח את תבשילו? אומרת הגמרא, משום שהיה בעל הנאה. מה זה בעל הנאה? רצה לשלב העולם הזה ועולם הבא ביחד. בעל הנאה. בתחילת הדרך זה טוב, אבל אוי ואבוי אם נתקעים בפנים. אומר המדרש, אמר רבי שמעון בן לקיש, כל שהוא מוציא דברי תורה ואינם ערבים על שומעיהם, מוטב לו שלא היה לו בתורה. מי שחושב לעסוק בתורה כל החיים שלו, לשלב זה וזה וגמרנו, ולא להיות אוהב תורה, לא באיזשהו שלב, לעשות סוויץ' קצת, לעלות האחוזים האלה של אהבת התורה, לפעמים, מתי התכוונת לכך מראש, חביבי היה עדיף שלא. ויש גם כן זהירות גדולה, שם המוות בלימוד תורה. א', בהמשך הזמן אדם לא מתמסר לשמה, ויש אדם ששוכח את היהדות, ושוכח גם את הדת, ונשאר אצלו רק תויר, בלי בורא. רבותיי, רבנו הרמב"ן, וזו הזהרה חמורה שחייבים לעמוד עליה על זה. רבנו הרמב"ן הוא בא מעשה בספר קו הישר. והוא כותב כך, מעשה בתלמיד חכם מופלג שהיה יושב ולומד תורה עד שלא יתפלל אותו. עזר אותי בתפילות, עזר אותי בזה, אני אוהב את התורה, אני תורה, תורה. היה מזהיר אותו רבנו הרמב"ן והיה אומר לו, אתה לא רבי שמעון בר יוחאי, שמותר לך לבטל את התפילה. תקבע זמן לתפילה, וזמן לתורה. והיא היום יצא אותו תלמיד חכם לשוק. חזר הביתה ומצא פרש גוי שוכב עם ביתו הבתולה על השולחן שהוא לומד. ואותו תלמיד חכם מורט את שערותיו. איך הבת שלי מתחננת? עם פרש גוי, כשיצאתי לרגע מהבית. אמר לו רבנו הרמב"ן, בגלל שעשית רק תוירה, תוירה, תוירה. תורה זה דבר גדול, אבל אל תשכח מתפילה. אל תשכח להיות אדם אנושי, בין אדם לחברו, בינך למשתך, בינך לאמא שלך ואבא שלך, שלחו אותך למכולת לקנות משהו, לא, אני לומד תורה, לא, אני זה. תדע את הפרופיל. איפה צריך להפסיק, איפה צריך ללמוד, מה הנתונים. לא הכל תורה וגמרנו, ועל זה מזהיר רבנו המהר"ל מפראג וכותב. רבנו המהר"ל בהקדמה לספר תפארת ישראל. יש תלמיד חכם שדבק בתורה, והתורה חביבה עליו, ושכח מאהבת המקום. שכח את בורא עולם. כל כולו, לא אכפת לו קריאת שמע בבוקר. לא, הוא עד ארבע עשה שטייגן עשה, שטייגן, עולם הישיבס עשה, שטייגן עשה. יא איבני, שלחתי אותך לישיבה, קום בבוקר, זמן קריאת שמע, קום, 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 קום. לא, הוא בשטייגן היה, יא עם החבורה היה, עשה שם זה עשה, לא את זה בורא עולם מבקש. שוכח את בורא עולם, כותב רבנו המהר"ל מפראג, בגלל אותו יראה. לא, זה אסור, רבותיי, זה חתן תורה בוגד. לא, הוא חתן תורה, אבל בוגד. חתן בוגד, מה ספרו, מה סופו? תשמעו מה אומר הזוהר הקדוש, רבותיי, במקום אחר. אומר הזוהר הקדוש, עתידה הייתה התורה להינתן בדור המבול על ידי משה רבנו, שהיה נשמת שט. למה התורה לא ניתנה בדור ההוא? כותב רבי צדוק הכהן מלובלין בספר צדקת הצדיק. בגלל שלמדו תורה בלי אהבה אמיתית לתורה. לכן הגיעו לידי זנות. למה בחור ישיבה יוצא לתרבות רעה? מכניסים לו בראש, רק תוירה, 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 שטיינגן, תוירה, תוירה, תוירה.
יא חביבי, תורה זה נכון, הכל טוב ויפה. אל תשכח שיש לך אבא, אל תשכח שיש לך אמא, אל תשכח שיש בית כנסת, אל תשכח שיש לך אישה, אל תשכח שיש לך ילדים. למה בנים גדולים של גדולי הדור יוצאו לתרבות רעה? תראו כמה אדמו"רים, הילדים שלהם בתרבות רעה. לא היה לאבא ראש ישיבה זמן לשבת בליל שבת עם הילדים בשולחן שבת. איך שמגיעים, התקינו סעודתה, זוהר פתח רבי שמעון ואמר, והבן שלו הלך לחברים, סגור את הרבי שמעון, סגור את הזוהר, סגור את הכל, אין לך שום לימוד. יש לך דף פרשת השבוע, דף קשר עם הילדה שחזרה מהגן. שב איתה ליל שבת רק על הדף הזה. אל תלמד כלום, בורא עולם לא רוצה ממך שום. אם אתה אוהב את בורא עולם ואוהב באמת את תכליתה של תורה, זו הדרך, אתה תראה את הפירות. אבל כל אלה האדמו"רים וראשי ישיבות וגדולי הדור, שיצאו בניהם לתרבות רעה, לא השקיעו, ראו את עצמם, נכנסו בתורה עם הראש בקיר, ולכן שכחו את בורא עולם שציווה על התורה. הוא בורא עולם שציווה אותך ללמוד תורה, ציווה אותך לפני שאתה לומד תורה, ושיננתם לבניך, ואחר כך ודיברת. קודם כל ושיננתם לבניך. ואם יש לאדם אופציה או ללמוד תורה בעצמו, או לסבא, באים לסבא בליל שבת, מסתודד לו עם הספר של פתח אליהו, תיקוני הבן איש חי, וזה. מי צריך את התיקוני הבן איש חי והזה שיש לך? וכשאתה ואשתך יצאתם לנופש, תקרא איתה ביער. כשאתה יושב בליל שבת והנכדים סביב השולחן, והם משחקים בגינה, משחקים אצל השכנים, אתה קורא פה פתח רבי שמעון, אתה קורא. גיהנם אתה חופר. מתחננים הנכדים שלך בחוץ. שב איתם בבית, בוא איתי, תראה איזה ציור עשית, תביא את התיקייה. תביא את מה שעשית, בוא נראה. איזה יופי של... איך עשה קשקוש, מה אכפת לך? איזה יופי, איזה יצירה. כמה זמן לקח לך לעשות את זה, איזה חמודה, כמה זמן הגננת עשתה איתך את זה. מהבית האלה, הילד יוצא אחר כך לבית ספר, יוצא אחר כך לגן, איזה חשק הוא מקבל. אבא מתייחס בזה בליל שבת ליד כולם, ואם היה גם הדוד וכולם ראו, יש לו חשק כל השבוע ללמוד. אם אתה אוהב את בורא העולם, תאהב את מי שציווה על התורה, ולא תשתגע ללכת ראש מרובה רק על התורה, רק חבוי רעה ורק זה ורק שני זה ורק זה, וקצויס ומויס, זה מה שהתורה רוצה. התורה רוצה בן אדם שפוי הולך על שתיים, התורה רוצה, לא בחורי ישיבות, התורה רוצה עובדי השם. שתהיה עובד השם שתהיה. אם תהיה עובד השם, תעבוד בכל מלאכה בעולם, וגם תהיה בחור ישיבה על הכיפק הכי טוב בעולם. אבל לא זה העיקר, לקדוש ברוך הוא יש מלאכים, לקדוש ברוך הוא יש שרפים, עד אין חקר ועד אין מספר. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בתור בני אדם, להתמודד עם כל הסביבה, בנתונים שלך, ולאהוב אותו יתברך שמו. רבותיי, נסיים את הקונגרס בפנים. תח הזה, זמינים, תראה בתראי. איך בוחר רבי שמעון בר יוחאי, מה עתיד להיות בדור שלנו, שאתה רואה שהתורה לא עובדת כמו שצריך? תח הזה, זמינים, תראה בתראי, דייתון, בוראי עתידים, דורות האחרונים שיבואו, יהיו הרבה ישיבות. אבל תראה מה יהיה מצד שני. דייתנה שאורייתן ביניי שישתכח התורם ביניהם. וחכים אלי בייתן שאולי התראיו חכמי הלב יתאספו למקום מנוחתם, כלומר יסתלקו מן העולם ולא ישתכח מן דסגיר ופתח ולא יהיה מי שיסגור ויתרזק הגושיות. ואפילו מי שיפתח ויתחיל להקשות גם כן לא ימצא הווי לאו דרה אוי לאותו אומר הזוהר הקדוש תנא אמר רבי יצחק. ודאי כן הוא שהכל תלוי במעשיהם של ישראל. אם הם מתרפים מדברי תורה ומתדלדלים והולכים, כי ביום הקדמיה אתה יודע איזה אהבה תורה היה בדורות הקודמים ואיפה בדור שלנו. בדור הקדמיה אהבה ברנש אמר לחברי אמה לי מילה חדה דאורייתא בתור מנה כסף. בימים הראשונים היה אדם רודף אחרי דברי תורה והיו מחבבים אותו ואת החכם האומרו. והיה אדם אומר לחברו אמור לי דבר אחד של תורה ואתן לך מנה כסף. בוא תגיד לי דבר תורה כך משהו, כך אני אשלם לך. אשתא אמר ברנש לחברי תול מנה כסף וישתדל באורייתא. אתה, האדם אומר לחברו, קח מנה כסף ותשתדל בתורה, בוא, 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 תעשה טובה, בוא לשיעור, בוא, בוא, אתה צריך להתחנן אליו. פעם היו מתחננים שיכניסו אותך לשיעור. ולית מאן דאשגח ולית מאן דארכין אודנה, ואין מי שישגח ואין מי שיעטה אוזנו לכל הקריאה, כי התקלקלו הדורות ולא נשארה חלבות התורה. בר אינון זה עירין קדיש העליונים בקודשי ברוך הוא משתכח באורה כצל גלו קדושי העליונים שהם חברים הקדושים תלמידי רבי שמעון שמעתי מהם אמר הקדוש ברוך הוא משתכח ביניהם תא ואחזלך בוא והרא לך דלא יתגלו ישראל אלא על ביטול תורה כי לא גלו ישראל אלא על ביטול תורה שנאמר ואומר אדוני אל עוזבם את תורתי אמר הקדוש ברוך הוא בגלויות הראשונות חזרו בזכות אברהם יצחק ויעקב
עכשיו הם חטאו בתורה שנתתי למשה שלא עסקו בה כראוי, ונקראת על שמו שנאמר זכות תורת משה עבדי, כאן יתבון ויתעסקו בתורתו, כשישובו ויתעסקו בתורתו, בזכות משה אני גואלם, כתב אור החיים הקדוש בראש פרשת תצווה, וזה לשונו, למה לזה נתארך הגלות, אתה יודע למה הגלות מתארכת, כי כל עוד שאין עוסקים בתורה ובמצוות, אין משה חפץ לגאול עם בטלני מן התורה. על כן נאמר בתורה, התורה ציווה לנו משה כדי לשומרם לעסוק בה, ואם לא, ואם לא יעסקו בה ולא ישמרו מצוותיה, אז מורשה קהילת יעקב יבוא עניות לישראל שם קהילת יעקב חס ושלום, כי מילת מורשה אדם וזקנות ההוא, זוהי עניות, כי מה דעת אמר כמו שנאמר, אדוני מוריש ומאשר, מלמד אל עתיה וזקנות הלברת על יעקב, ולמד שלא בא עניות לביתו של יעקב שיסוד בנת ישראל, אלא על דלה יתעסקו פיקודים בהורד, על מציאות שלא עסקו במצוות התורה, אבל מי שעוסק בתורה יש לו עושר, בימינה עושר, אורך ימים, בשמאלה עושר וכבוד, רבותיי, אני מסיים במעשה הבא. המדרש מביא את המעשה הידוע על רבי שמעון, על זוג שלא היה להם ילדים. ביקשו להתגרש. אמר רבי שמעון בר יוחאי בצידון, אמר להם, בסדר, נסדר גט, אבל כמו שעשיתם חתונה, והחתונה הייתה עם תזמורת וכו' וכו', גם הגט, גם כן מצווה מהתורה. תעשו גם כן כמו חתונה, תזמינו את כולם. עשו. בחתונה עצמה, האישה, באה לבעלה, אנחנו נפרדים בלב שבור, אין לנו ילדים. אמר לבעלה, נותן לך רשות לקחת את הדבר הכי יקר שאתה. מה עשתה? נתנה לו לשתות וביקשה, תקחו אותו לבית של אבא שלי. כשהתעורר, אמר לו, מה עשית? אמר, אין דבר יותר יקר ממך. לכן לקחתי אותו. התפלל עליהם רבי שמעון בר יוחאי ויצאו מהם ילדים. רבותיי יקרים, אנחנו בתפילה לבורא עולם. ריבונו של עולם, אין לנו דבר יותר יקר ממך. גם אם הרבה חטאנו, פשענו, ולפעמים הגענו למצב של גירושין, היינו שיכורים, היינו טיפשים, עשינו הרבה שטויות. גם אם חשבנו שאנחנו חתן תורה, מוכרים להיות חתן תורה, איזה חתן תורה, אתה יודע מה זה חתן תורה. קיבלת קצת מושג היום מה זה חתן תורה. גם אם חשבנו ורימנו את עצמנו ושיקרנו, זרקנו מחיר ועלינו חתן תורה, אוי ואבוי, תקבור את עצמך מבושה, אני יכול להיות חתן תורה. אחרי מה שאני עשיתי, אבל אני יכול לשאוף להיות אוהב תורה. אוהב את המצוות, ריבונו של עולם, אין לי בראש אלא אותך. יהי רצון שנזכה בזכות התורה הקדושה לגאולה קרובה ברחמים, צדק, אמן, כן, שנייה, שנייה. יעשה מי שברך במיוחד ישעיהו. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, יושב ויעקב נשיא דוד השלום, הוא יברך את ישעיהו בן יוסף. ישעיהו בן יוסף. ומזל. מנחה, רבותיי, מנחה. אין נערפנה, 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 אין